אז ערב טוב, ברוכות וברוכים הבאים לאירוע חגיגות יום האישה הבינלאומי בפרויקט בן יהודה. שמי שני אבנשטיין סיגלוב, אני עורכת ראשית בפרויקט ויושב ראש העמותה למחשוב ספרות עברית שתומכת בפרויקט, ואני אנחה את הערב הזה. מטעם הפרויקט נמצאים איתנו גם אסף ברטוב, העורך המייסד של פרויקט בן יהודה, נוגה לוי, מנהלת הפעילות היוצאת שלנו, ושירלי מרום, שהיא מנהלת הפעילות הנכנסת שלנו. תעשו כולם שלום, שיראו אתכם. ויש לנו הערב לוז האמת מאוד מרגש, מאוד משמח, כל כך באמת רגע מרגש בפרויקט להביא ביחד כל כך הרבה נשים חזקות, מעניינות, חכמות ונבונות לדון בנשים אחרות. אז הלוז שלנו זמין לכם כרגע בשקף הזה, ולפני שאני מציגה את הדוברות ואת הדוברות שלנו לערב, אני אסביר קצת איך הסדנה תתנהל, ואסביר איך הסדנה תתנהל. אני רוצה גם לומר כמה מילים על הפרויקט לטובת מי שאולי לא מכיר או מכירה אותו. אז נצא לדרך, קצת על הפרויקט. אז פרויקט בן יהודה חגג לא מכבר 20 שנות פעילות של שימור, חשיפה והנגשת הספרות העברית לסוגיה ברשת. אנחנו בעצם הספרייה העברית המקוונת החופשית הגדולה בעולם, וכמיזם התנדבותי זכינו באות הנשיא למתנדב בתחום התרבות לשנת 2019. הפרויקט זמין ברשת ומנגיש לציבור בחינם וללא פרסומות יצירות ספרות עברית מכל הסוגות והז'אנרים, פרוזה, שירה, מאמרים, הגות, עיון, זיכרונות ואף תרגום מימי הביניים ועד ימינו. מאגר היצירה הזה מאפשר בעצם לכלל האוכלוסייה בעולם לגשת באופן חופשי מכל מקום לידע רב ולאוצרות התרבות העברית, ובפרט משכלל אפשרויות טכנולוגיות לשימוש מוסדות חינוכיים בתכני הפרויקט. עד כה עלו לאתר מעל 25 אלף יצירות בעזרתם של למעלה מ-1,000 מתנדבות ומתנדבים לאורך השנים, והפרויקט זוכה למאות אלפי צפיות בחודש. אני אגיד פה בסוגריים שיש לנו רוב נשי של מתנדבות בפרויקט מאז ראשיתו, ונכון להיום יש לנו 77% מכלל המתנדבים שלנו שהם נשים, שזה משמח. בעשור האחרון החל הפרויקט להגיש לא רק יצירות שהפכו נחלת הכלל עקב פקיעת זכויות היוצרים עליהן, כפי שהיה בתחילת הדרך, אלא הוא גם מנגיש יצירות שעודן מוגנות בזכויות יוצרים לאחר קבלת רשות פרסום מפורשת לכך. כך אנחנו מצליחים להנחיח יצירות שאחרת היו נעלמות ממחזור הדם של התרבות העברית. נכון להיום, כ-60% מהמאגר כולל יצירות שהפכו נחלת הכלל, וכ-40% מהמאגר שלנו הן של יצירות ברשות פרסום ויצירות יתומות. קצת על מה התחדש בשנת 2020, ועם הפנים קדימה לקראת 2021, כי אנחנו עדיין בחצי הראשון של השנה. אז בתחילת, רק כדי לסבר את האוזן, בתחילת 2020 היו במאגר 17,000 יצירות, היום יש יותר מ-25,000 מאת 430 יוצרים עבריים. הודות לתיקון לחוק זכויות יוצרים, התחלנו להנגיש גם יצירות יתונומות, כמו יצירות של יהודה לדברקוביץ', דבורה ברון, שלום אש ועוד. נוספו גם יכולות צינון ומיון לרשימת היצירות באתר, ונוצרה יכולת חדשה ומעניינת לייצר מקראות בשילוב טקסטים מלווים מטעם המכנס, ואז לשתף, להדפיס או להוריד. בנוסף, עשרות סרטונים חדשים של אנשי רוח מקריאים, אנשי ונשות רוח, יש לומר, מקריאים ומקריאות מיצירות פרויקט בן יהודה ביוטיוב, ובשנה האחרונה יזמנו מיזם כינוס יצירה עברית עם שותפים מכל מיני מוסדות, גם אקדמיים וגם אחרים, כדי ללקט יצירה עברית מכתבי עת ועיתונות. אנחנו גם נערכים להנגיש את מילון העברית הישנה והחדשה של אליעזר בן יהודה במסגרת הפרויקט. בקרוב מאוד באתר, חלק כבר זמין באתר, אבל בקרוב מאוד ננגיש את זה בצורה קצת יותר נעימה לעין. לאחרונה קיבלנו, בשנה האחרונה קיבלנו גם הרבה רשויות פרסום, ואנחנו מכינים את התשתית להנגשת כתבי עת עברים בפעם הראשונה. חדרים, עמות, סימן קריאה, הו, כולם בקרוב באתר. וכמובן, כמו שאתם יודעים, חגגנו 20 שנה לפרויקט, ממש בראשון בינואר האחרון. וממש לסיכום הסקירה הקצרה הזאת על הפרויקט, אני אגיד שאנחנו בפעם הראשונה, בהיסטוריה של הפרויקט, פתחנו קמפיין לגיוס המונים.
המטרה היא באמת לגייס תרומות עבור המשך הפעילות של הפרויקט בשנה הקרובה. כידוע לכולכן ולכולכם, משבר הקורונה ב-2020 הוביל לפגיעה קשה בתחום התרבות ברחבי העולם, והנה שירלי מצרפת פה בצ'אט את הלינקים לקמפיין גם בעברית וגם באנגלית. הזמינות של פרויקט בן יהודה, חשוב לציין, לא עומדת בסכנה, שכן רוב העבודה שלנו נעשית עדיין בהתנדבות, אבל כדי להמשיך לפתח את האתר ולפתח את שאר המיזמים והפעילויות המיוחדות שלנו, אנחנו פונים לציבור ומזמינים אתכן ואתכם לתת יד ליצירה העברית ברשת ולעזור לנו לשמר ולהנגיש את אוצרות התרבות של כולנו. אנחנו מקבלים תרומות שמזכות בפטור ממס מישראל, ארצות הברית, אנגליה וכמה מדינות נוספות, אז אם יש לכם חברים, חברות בחול, אתם מוזמנים לשלוח להם את הלינק הזה גם. בצ'אט, כאמור, שירלי כבר פרסמה את הכישוריות וכולכם מוזמנים לתרום בזמנכם החופשי. כמה מילים על הערב המיוחד הזה. בחרנו לציין בפרויקט בן יהודה את יום האישה הבינלאומי בחגיגה של יצירת נשים בעברית, על נשים יוצרות ומעט נשים יוצרות. וזו אגב יוזמה שעלתה אצלנו בפרויקט, במערכת הפרויקט יחד עם פרופסור רחל אליאור, ואני מודה לה מאוד, היא גם תהיה הדוברת הראשונה שלנו, מיד אציג אותה, ואני מודה לה מאוד על היוזמה. אין זה סוד שהספרות העברית סבלה בעבר ממחסור בנשים כותבות. כיוון שפרויקט בן יהודה משקף את פני התרבות העברית כפי שהייתה, הרי שרוב היצירות בפרויקט הן מעט מחברים גברים. מהסיבה הזאת אנחנו כבר שנים עושים מאמץ מודע לקבל רשות פרסום מכמה שיותר מחברות, וכמובן מקפידים להעלות לאתר את כל הכתבים של נשים יוצרות שזכויות היוצרים על כתביהן כבר פגו. נכון להיום נוכחות בפרויקט אך ורק 34 נשים, מתוך מעל 400, כן? זאת אומרת פחות מ-10%. כך תוכלו אבל למצוא בפרויקט את כתביהן של אלישבע, חנה סנש ורחל בלובשטיין, לצד שולמית הר אבן, תרצה אתר ורות בונדי. יום האישה הבינלאומי נועד להנחיח באפליה מתקנת את הנשים בעולם שדורות רבים יום האישה נועד להנחיח באפליה מתקנת את הנשים בעולם שדורות רבים נשלט בידי גברים, ובשדה הספרות אנו שמחות לפעול בחלקת האלוהים הקטנה שלנו ולתת מקום של כבוד למחברות עבריות ולכתביהן באירוע ששותפות לו נשים יוצרות פעילות בעברית. אנחנו מקוות ומקווים שתהנו. מיד אזמין את הדוברת הראשונה שלנו, אך כדי שהאירוע הזה יזרום באופן מיטבי, אנחנו נבקש מכן ומכן הקהל כמה דברים. ראשית, נשמח מאוד אם תכתבו את שמכם המלא בתצוגה כדי שנדע מי אתם ואתם. פיתחו מצלמות כדי שיהיה נעים להתבונן ולעשות שיח בחלקים שמתאפשרים כך. שמרו לאורך ההרצאות על מצב מיוט, ואם עולות שאלות או תגובות במהלך הדברים, אתם מוזמנים לתעד אותן בצ'אט. הן תוצגנה במהלך 5 דקות לשאלות לכל דוברת ודובר. אחרון חביב, דעו שהאירוע הזה מוקלט ויעלה לערוץ היוטיוב של הפרויקט, ובכך אנחנו בעצם מסיימים את הפתיח הקצר הזה ואנחנו יוצאים לדרך. ראשונה, אני מתכבדת מאוד לתת את הבמה הווירטואלית לפרופסור רחל אליאור. רחל היא פרופסור אמריטה בחוג למחשבת ישראל באוניברסיטה העברית ועמיתת מחקר בכירה במכון ון ליר בירושלים. היא חוקרת מזה יובל שנים את היצירה המיסטית היהודית לדורותיה. קלת פרס גרשום שולם לחקר הקבלה מטעם האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים. שני ספרי האחרונים הם ישראל בעל שם טוב ובני דורו, מקובלים, שבתאים, חסידים ומתנגדים, אשר יצא לאור בהוצאת קרמל בירושלים בשנת 2014, והספר המצוין, שאם לא קראתן אני ממליצה בחום רב, סבתא לא ידעה קרוא וכתוב, על הלימוד ועל הבורות, על השיעבוד ועל החירות, גם כן בהוצאת קרמל משנת 2018. רחל העניקה בשנה שעברה רשות פרסום לכתבי העבריים לפרויקט בן יהודה, כך שהסקרניות והסקרנים מביניכם יוכלו לעיין בכתביה בפרויקט. פרופסור אליאור, שכמו שאמרתי, יזמה את המפגש הזה עם צוות הפרויקט, ניתן סקירה כללית לכתיבה נשים בעברית, אשר תנחה את המשך המפגש שלנו. רחל, הבמה הווירטואלית שלך. תודה רבה. בשנת 1976, הרב הדין שטיינזל, זיכרונו לברכה, פרסם
פרסם ספר על התלמוד, והוא דיבר בשבחו של המפעל הקיבוצי של העם היהודי כולו, והוא אמר, אנחנו מדברים על 1976, שהתלמוד, המפעל הקיבוצי של העם היהודי כולו, מוסיף להיות חלק של תהליך יצירה רצוף במשך הדורות. עשור לאחר מכן, ענתה לו המסעית היהודיה סינתיה אוז'יק ואמרה ככה, הנשים היהודיות נדחו בכוונה תחילה מהמפעל הקיבוצי, אני מצטטת עכשיו את מה שאמר שטיינזלץ, הנשים היהודיות נדחו בכוונה תחילה, אומרת סינתיה אוז'יק, מהמפעל הקיבוצי של העם היהודי כולו, המוסיף להיות חלק של תהליך יצירה רצוף במשך הדורות, את דברי שטיינזלץ, והיא מקוננת. הלו זהו אובדן שהיקפו המספרי גדול מזה של 100 פוגרומים. אך הספרות היהודית וההיסטוריה היהודית אינן מייחדות לו אף לא קינה אחת, אף לא דמעה אחת. הלו זהו אובדן שנזקו התרבותי והאינטלקטואלי כבד ממה שקרה במאה שנים של עלייה יהודים על מוקדי האינקוויזיציה. זה גרוע מאלף שריפות של ספרי קודש. כי ספרים אפשר להחליף באחרים, כשיש בני אדם המסוגלים לכך, אך את המוחות שעבדו אי אפשר להחליף. וראה זה פלא, בספרות היהודית ובהיסטוריה היהודית אין אף קינה אחת, אף לא דמעה אחת, על אובדן כושר היצירה הנשי. אמרה סינתיה אוז'יק בשנת 1989, ויפה אמרה. עכשיו השאלה הנשאלת היא, מדוע אין יצירה? מדוע עבדה היצירה הנשית? כי אני רוצה לפתוח ולומר שבשבחו של פרויקט בן יהודה, שראוי לכל שבח, ובשבחם של המתנדבים ובשבחן של המתנדבות, שעושים ועושות ימים כלילות בהעלאת טקסטים עבריים למרשתת. זה מפעל ראוי לכל שבח, משום שחלק עצום מהמעט שבמעט שיש הוא בלתי נודע לחלוטין. שאני אמרה מקודם שיש 34 יוצרות, למען האמת יש 68. אני ספרתי את כל העמודים, בכל עמוד יש, נדמה לי יש כ10 עמודים באתר, ובכל עמוד יש כ100 שמות. עברתי על 1,000 יוצרים, מצאתי 68 נשים. אבל סופרות עבריות ממש, כלומר סופרות שכתבו בשפה העברית, יש למעשה רק 25. כלומר, יש מעט מאוד, וזה אחרי שמנסים. עכשיו אני רוצה להעמיד את הדברים בפרופורציה. רשומות 68, אבל רבות מהן אינן סופרות בכלל. יש כאלה שכתבו שיר ילדים אחד, יש כאלה שכתבו זיכרונות על פרפסיכולוגיה, יש כאלה שהדברים שלהם מתורגמים מרוסית או מאנגלית. אני מדברת רק על סופרות עבריות, אלה שעברית היא שפת היצירה שלהם בכל מקום בעולם, אבל היצירה שלהם היא עברית. כאמור, יש סופרות ממשיות כאלה, לא יותר מאשר 25, וזה בספירה נדיבה. למה? עכשיו, זו הנקודה המכרעת. לפני המאה ה-20, כאשר נשים התחילו לכתוב ולקרוא, לפני המאה ה-20, כמעט שאין אף אישה יהודיה שלקחה חלק בספרייה של עם הספר. 100,000 ספרים יש בספרייה הלאומית בירושלים, מראשית הדפוס בערך 1469 ועד 1899, 100,000 כותרים על כל נושא בעולם שאתם רק יכולים לחשוב, על דת ועל הלכה, על נסיעות, על מדע, על רפואה, על כל נושא שבאמת רק אפשר לחשוב עליו. אבל בין כל 100,000 הספרים האלה, יש ספר אחד שכתבה רחל מורפור בו המשוררת, אבל הוא יצא לאור אחרי מותה בעברית, ספר שירים, ובפרויקט בן יהודה עלו שירים רבים שלה למרבה השמחה, מספרה עוגב רחל. ויש ספר אחד של שרה פייגה פונר מהמאה ה-19 שזכה לקבלת פנים רעה מאוד. אני חוזרת ומדייקת. יש ספרים נוספים שכתבו נשים בשפות אחרות. אני מדברת אך ורק על הספרייה של הלשון העברית, הספרייה של עם הספר, בלשון העברית, בלשון הקודש, אין אף אישה מדבורה הנביאה ועד דבורה ברון, שתרמה ליצירה של העם היהודי, תרומה שהאנשים
הוקירו, העריכו, ראו כחלק מהספרייה של העם היהודי, וגליקל זה לא ספר, אלא זה יומן כתוב ביידיש, כלומר זה לא נכלל ביצירה העברית, ואני חוזרת ומדייקת, אני מדברת רק על כתיבה בעברית של סופרות עבריות. אז יפה מאוד שיש בפרויקט בן יהודה כ-25 או כ-40 דפים של סופרות עבריות כאלה ואחרות. אבל במשך אלפי שנים אין לנו אף ספר שכתבה אישה יהודיה. ועל זה יש לקונן, משום שהפסדנו את מחצית התרומה של העם היהודי. הפסדנו את מחצית התרומה של הניסיון, את ניסיון החיים של נשים. את תובנותיהן, את העדפותיהן, את קולותיהן. הן התחילו לכתוב רק בשלהי המאה ה-19, כאשר התחילה להיווצר הזדמנות לנשים ללכת ללמוד. כי עד סוף המאה ה-19, רוב הנשים בעם היהודי לא זכו ללמוד. היו כמובן קהילות כאלה שכן נתנו כן נתנו הזדמנות לאנשים ללמוד, כמו אצל חסידי אשכנז, כמו באיטליה, אבל רוב הקהילות היהודיות לא נתנו שום הזדמנות ממוסדת לבנות ללמוד לקרוא ולכתוב. אני חושבת שהיטיב לתאר את זה, חיים נחמן ביאליק, שאמר בדיוק לפני 100 שנה, הכלכלה היא זו, הכלכלה בקוף, מלשון קלקול, הכלכלה היא זו שהיו מחנכים רק את הזכרים. חצי העם נשאר מחוץ לכל חינוך. זה היה אבון פלילי ואסון מסוכן. אם הנשים הנוכריות היו למכשול בימי עזרא ונחמיה, הנה נשינו אנו, הן לנו לנשים נוכריות, והיו לנו למכשול בחינוך בנינו. את זה הוא אמר בוועידת המורים הראשונה באודסה, באלול תרע"ז ב-1917. עכשיו, חיים באר, שמוכר לכולכם, כתב בפתיחת ספרו חבלים, משפט נוקב שמתאר את המצב של כל בנות היישוב הישן בירושלים ובשאר ערי הקודש. הוא כתב ככה על סבתו. סבתא, שהייתה כבת 80 בימים שמדובר בהם כאן, לא ידעה קרוא וכתוב עד שמלאו לה 50 שנה. אפילו היום, שנים רבות לאחר מותה, אני מתקשה להוציא מפי את המילים, סבתא הייתה אנלפבטית. הגברים הקנאים ויראי אלוהים ששלטו בחייה, תחילה אביה ואחר כך בעלה, מנעו ממנה בתוקף אמונתם את הזכות שהייתה שמורה להם, הזכות לקנות דעת. איך זה התחיל הקלקול הזה? מדוע היו במאה ה-20 נשים יהודיות רבות כל כך שלא הייתה להם הזדמנות ללמוד לקרוא ולכתוב? אין פה שום עניין של יכולת או כישרון, יש פה רק עניין אחד. ההזדמנות שהיום מובנת מאליה לכל אדם, איש, אישה או ילד, שכל הילדים הולכים לבית הספר, שכל הילדים לומדים לקרוא ולכתוב, ילדים וילדות כאחד, ולכל ילד יש הזדמנות להשמיע את קולו אם הוא רוצה לבטא את עצמו בכתב, כמו שכל ילדה יכולה לעשות את זה. היום במאה ה-20 יש התפלגות יפה מאוד בין ספרים שנשים וגברים כותבים וקוראים. אבל עד למאה ה-20 לא היה דבר כזה. בספרייה של עם הספר אין שום ספר שכתבה אישה, כמו שאמרתי, מדבורה הנביאה הדבורה ברון בלשון הקודש, ספר שהיא עצמה הביאה לדפוס בימי חייה. כמעט אין בכלל אף אחד שיוצא דופן מן ההגדרה הזו. איך זה התחיל? זה התחיל בצורה טרגית, מהפסוק בספר בראשית, בסיפור גן עדן, כאשר אלוהים אומר לחווה כעונש על מעשה הנחש, והוא ימשול בך, הוא זה אדם. היא הנמשלת, איך משלו גברים בנשים? יוסף בן מתתיהו אמר לנו, אלוהים נתן לגבר את סמכות השלטון. הוא התכוון לזה ברצינות רבה, אני מצטטת את המשפט שהוא אמר. התורה אומרת כי האישה פחותה מהגבר לכל דבר, ועל כן עליה לשמוע בקולו, לא למען השפלתה, אלא למען ימשול בה, כי אלוהים נתן לגבר את סמכות השלטון. את זה הוא אמר בספר נגד אפיון לפני כ-2,000 שנה. חשוב לזכור שגברים האמינו
באופן מוחלט שאלוהים נתן לגבר את סמכות השלטון, כי האישה פחותה מהגבר לכל דבר. זה היה תשתית הסדר הפטריארכלי. הגברים מושלים, לגברים יש סמכות, וכדאי להזכיר שהמילה מסמך, המילה סמכות, באה מאותו שורש. בדיוק כשם שבאנגלית author ו-authority באים מאותו מקום בדיוק. מי שאיננו יכול לגשת למקורות הסמכות, מי שאיננו יכול ללמוד לקרוא ולכתוב, מי שאיננו יכול לגשת למסמכים, איננו יכול להיות בעל סמכות לכתוב יצירות חדשות, יצירות בעלות סמכות, יצירות בעלות ערך, יצירות שהן חלק מהשיח בין הקהילה שבתוכה כותבים, ובין הקהילה שבה הדברים נקראים. נשים היו מחוץ לכל סמכות, מחוץ לכל דרך, משום שהקהילה בחרה לא להקים עבורן מוסדות לימוד, לא לראות אותן כחלק מקהילת היודעים הלומדים, לא לראות אותן כחלק מהנוחלות בנחלה של עם ישראל לדורותיו, כי חכמים אמרו אחרי החורבן על הפסוק, ושיננתם לבניך, הם אמרו לבניך ולא לבנותיך. על ההחלטה הזו ועם המשפטים הקשים הידועים של רבי אליעזר בן הורקנוס, איש לא העיז לחלוק, ובמשך 2000 שנה ברוב קהילות ישראל מנעו מן הנשים ללמוד, לקרוא ולכתוב. אשרינו שהגענו למאה ה-20, וכאמור השינוי התחיל בשלהי המאה ה-19, כאשר נשים התחילו לזכות ברשות ללמוד, לא כתוצאה מחסדם של גברים יהודים חלילה, אלא כתוצאה מזה שבעקבות אביב העמים פתחו אפשרויות חדשות לתנועה, ללימוד, לרכישת השכלה, לכל האזרחים במדינות השונות שיהודים גרו בהן. במקומות שהיו שינויים כאלה, נפתחו בתי ספר קיח, נפתחו בתי ספר באימפריה האבסבורגית, נפתחו בתי ספר בגרמניה, בפרוסיה, אבל במקומות שלא הגיע אליהם שלטון קולוניאלי, או שלטון אזרחי, או שלטון אימפריאלי, לא היו בתי ספר. לכן במחצית המאה ה-20 הגיעו קהילות שלמות של נשים שלא ידעו צורת אות, ואנלפבטיות מוחלטות מכל קהילות ישראל. כדאי לזכור את זה. עכשיו אנחנו במצב, לא סתם היה מבצע ביעור הבערות, כי הבערות הייתה גדולה מאוד בקרב הנשים. רוב הגברים היהודים קיבלו את ההזדמנות ללמוד בחדר, ללמוד במשך 10 שנות לימוד בלשון הקודש. רוב הנשים היהודיות מעולם לא זכו לכך. אבל הנה הגענו למאה ה-20, ויש נשים כותבות. אלא מה? אין להן שום תבנית להישען עליה. הן כותבות בחלל ריק. אין להן נשים סופרות יהודיות שהן יכולות להתבונן בהן ולומר, אנחנו ממשיכות את דרכך. אין לנו, לא היה לנו, לאנשים שכתבו במאה ה-20, על כברן של מי לשים זר. כמו שאמרה וירג'יניה וולף, אתמול הזכירה לנו דוקטור רבקה גולדברג בזום אחר, שוירג'יניה וולף אמרה שנשים שכותבות במאה ה-20, מן הראוי שתשם נזר פרחים על כברן של נשים אנגליות, או כאלה שכתבו בשפה האנגלית ממאות קודמות. לנו לא היה על כברן של מי לשים זר. כאמור, רחל מורפוגו הייתה אחת, שרה פייגה פונר, שכתבה במאה ה-19, זכתה לביקורת מזלזלת בצורה קיצונית, ולא היו נשים אחרות. דבורה ברון הייתה האישה הראשונה הסופרת, שהתקבלה כיוצרת בעלת ערך, שחרגה מגבולות עירה ומקומה. נשים רבות אחרות התחילו לקחת חלק ביצירה הזו, אבל כאמור, רבות מהן הרגישו שהן מחפשות קול, שהן רוצות להשמיע משהו שאחרים לא אמרו קודם, או שאחרות לא אמרו קודם. אמרה את זה יפה מאוד יהודית הנדל. היא אמרה, אני כתבתי על האנשים הצדדיים ולא על גיבורי המלחמות. אותי תמיד ריתקו הדברים הצדדיים של החיים והאנשים שחיים בצד. עכשיו, היא לא יחידה. יהודית הנדל אמרה, אני אינני רוצה לכתוב על גיבורים ועל צבא ועל מלחמות ועל הדברים שהיישוב כולו עוסק בהם. אני רוצה לכתוב על האנשים הצדדיים. בכל אחר אמרה דבר דומה, עמליה כהנה קרמון.
אינני רוצה לכתוב על גיבורים וגבורה, אני רוצה לכתוב על היופי, על המוות בחיים, על הגעגוע, על דברים שמעניינים אותי. אני מזכירה את זה רק מסיבה אחת. כל אחת מהסופרות שיצירותיהן נמצאות בפרויקט בן יהודה, ביניהן סופרות נהדרות, כן? שולמית הרבן, רות ברונדי, רות צורפתי, רחל בור פורגו, ועוד רבות אחרות נהדרות, שאנחנו נשמע על חלקם תכף ומיד, כל אחת מהן הייתה צריכה לחצוב נתיב לעצמה, לא היה לה על מי להסתכל קודם. לכן כששואלים מה המכנה המשותף לסופרות העבריות של המאה ה-20, התשובה היא, אין להן מכנה משותף מלבד זה שהן כותבות בעברית, שאין להן על מי להישען ואין להן תבנית יסודית שהן יכולות להתחיל ממנה את המסע הספרותי שלהן, ולמרות זאת יש לנו נשים סופרות יוצאות מן הכלל, סופרות ומשוררות לאורך כל המאה ה-20 שתרמו תרומה עצומה לספרות העברית. עד כאן, תודה רבה. תודה רבה לפרופסור רחל אליאור, שדבריה תמיד מחכימים, ואני מזמינה אתכם, רחל מתחזקת דף פייסבוק באמת מעורר השראה, כולכם מוזמנות, כולכן מוזמנות ומוזמנים לעקוב אחריה גם שם ולהמשיך לקרוא מדבריה, וכמובן את הספרים שלה. ואני רוצה לראות אם יש שאלות לפני שאנחנו עוברים לדוברת הבאה, מיוחדות לרחל. אז אני אשאל את רחל שאלה אחת. או, הנה יש כאן שאלה בצ'אט, אז דוקטור מיכל? דוקטור מיכל כהן, את רוצה רגע לעשות אנמיוט ולשאול? זאת לא שאלה, אלא רק תיקון, ששרה פייג פונר, שם המשפחה שלה הוא פונר ולא פונר, זה חשוב לתקן אותו. פונר? אני מצטערת על השיבוש. פונר, תגידי עוד. פונר. לא הזדמן לי לשמוע את היגוי שמה. אני יודעת שאת כתבת עליה, אבל לא שמעתי באוזן את שמה. כלומר, אני קראתי לה פונר או פונה, אני לא חושבת פונר, אבל בכל אופן, לא ידעתי איך צריך להגות, וזו דוגמה מצוינת לכל הנשים הכותבות שנעלמו מהתודעה. כלומר, גם כשיש נשים כותבות, רובן הגדול איננו ידוע לחלוטין. פרופסור יפה ברלוביץ' עשתה עבודה רבת היקף, דבי ברנשטיין ופרופסור מרגלית שילו, עשו עבודה רחבת היקף על כל הנשים שנעדרו מהתודעה המשותפת של הציבור קוראי הספרים בארץ. כמה מעט ידענו על הסופרות של העלייה הראשונה. מי קרא את יהודית הררי או את איתה ילין, כלומר, יש לנו כל כך, בתיה כהנה, יש כל כך הרבה סופרות, אבל הרוב הגדול של הציבור איננו מכיר אותן בשום צורה. כן, כן, אז תודה, אז חשוב מאוד לבטא את שמה כפונר. פונר, אוקיי, תודה רבה. אנחנו נדאג לעדכן את זה גם במקומות שרבים מתבוננים עליהם, כמו ויקיפדיה, ואני מקווה שזה יעזור להפיץ את הבשורה. יש כאן עוד שאלה של מיכל לגבי סופרות ומחסור בתרגומים, אבל אני מציעה שרחל, מפאת קוצר הזמן, אני מציעה שרחל תשיב עליה בצ'אט, ואנחנו נעבור לדוברת הבאה שלנו. אז אני שמחה מאוד להזמין את פרופסור נורית גוברין. נורית היא פרופסור אמריטה בחוג לספרות באוניברסיטת תל אביב. היא מבחירי חוקרי הספרות העברית ופרסמה עד כה 20 ספרים וערכה 15, בין ספריה דבורה ברון, המחצית הראשונה, אשר יצא לאור בהוצאת מוסד ביאליק ב-1988, וכולל חלק על חייה ויצירתה של דבורה ברון, וכן אוסף של כ-60 מסיפוריה הראשונים, לרבות סיפוריה ביידיש, שפרסמו בכתבי עת שונים ולא נכללו בספריה. פרופסור גוברין זכתה בפרסים ספרותיים רבים, ביניהם פרס ביאליק לספרות יפה ב-1998, בשנת 2010 זכתה באות יקיר תל אביב ובפרס עיריית רמת גן לספרות למפעל חיים בספרות. לאחר פרישתה המשיכה ללמד באוניברסיטת תל אביב בחוגים לספרות ולתקשורת, בעצם עד 2018. מחקריה ומאמריה ממשיכים להתפרסם בכתבי עת ובעיתונות. היא ממשיכה למלא תפקידים באקדמיה ובחיי התרבות
והספרות בארץ, להשתתף בכנסים מדעיים בארץ ובחול, ולתת הרצאות אורח במסגרות שונות. אני אספר לכם גם בסוגריים שנורית הייתה השנייה להעניק רשות פרסום לפרויקט בחייה, בעודיה בחייה, מיד אחרי דן אלמגור, שהיה, שהוא גם בן המחזור שלה במקרה. זאת לאחר שהיא תרמה לנו רשות פרסום גם לכתבי אביה ישראל כהן. תוכלו לעיין בכתביה באתר שלנו, ופרופסור גוברין תישא דברים על דבורה ברון. נורית, בבקשה. אני מקווה ששומעים אותי וגם רואים. שומעים? שומעים אותך, רואים פחות טוב. צריך טיפה שם להרים את המצלמה, אבל נקווה לטוב. יופי. זה מה יש. אוקיי. אני מדברת על דבורה ברון, שומעים בכלל, כי אני לא רואה את עצמי. שומעים, נורית. דבורה ברון היא הסופרת העברית הראשונה החשובה. חברה שוות זכויות לחבורת הסופרים העבריים הנחשבים, שהטביעו את חותמם על הספרות העברית בתחילת המאה ה-20. יחד עם ברדיצ'בסקי, ברנר, שופמן, גנסין וברקוביץ', אם נזכיר חמישה שמות בלבד. דבורה ברון היא גם האם הגדולה של הסופרות העבריות. ממנה מתחילה שושלת הסופרות, שכולן הושפעו ממנה, המשיכו אותה כל אחת בדרכה. דבורה ברון הכניסה לספרות העברית את זווית הראייה של האישה, בד בבד עם דרך הכתיבה המתבססת על היכרות עמוקה עם המקורות היהודים המסורתיים ויכולת מופלאה של התחתם יחד לסגנון כתיבה אישי ואינטימי, רענן ומשוחרר מן המליצה, אך עוצר בקרבו את מעמקי הלשון העברית לדורותיה. היה לה הזכות שאביה הרשה לה ללמוד כבן בחדר שהוא ניהל ממקומה בעזרת הנשים, ולכן היא ידעה עברית מילדותה. הספר פרשיות שיצא ב-1951 הוא הספר הידוע והמוכר מכולם, והוא כולל 43 סיפורים. היא כינסה בו את מרבית סיפוריה החשובים שהיא בחרה לכנס, אבל השמיטה 60 סיפורים מוקדמים שפרסמה בכתבי עת שונים לאורך שנים, שאותם כינתה סמרטוטים, והיא פסלה אותם מתכינוס. בספר שלי עליה שאת הזכרת קודם, דבורה ברון המחצית הראשונה, שיצא ב-1988, כינסתי את כל הסיפורים המוקדמים, את כל המרכאות סמרטוטים, וקל היום להגיע אליהם. אם נשאל, אם נעשה השוואה, בין הסיפורים שהיא פסלה לבין הסיפורים שבחרה, ונשאל מדוע, מה היה הקריטריון, מה היה האני המאמין ספרותי שלה, נראה שהיא הייתה לה מדיניות ברורה ומודעת של אומנות הסיפור. המדיניות הזאת כללה שהסיפורים הראשונים היו ישירים, זועקים, מוחים, צועקים, גלויים, גם בנושאים שבינו לבינה, למשל הסיפור בתוך החשיכה. היו אלה סיפורים רבי פאתוס, היו אלה סיפורים רגשניים ועמוסים מאוד. הייתה זו מחאה של מה שנקרא צעירה זועמת, על טיפוח נשים בחברה היהודית המסורתית, כמו הסיפור קדישה, שכבר השם אומר במה מדובר. אבל לא פחות הייתה מהם זעקה מרה על עוני, על סבל, על ניצול, על כמיהה לרוך, על חיבוק, על אהבה, על כל מקופחי הגורל, גברים ונשים כאחד, אבל במיוחד נשים.
הרגישות הזאת של לסבל של האחר לא נעלמה גם בסיפוריה המכונסים. היא נשארה בכל יצירתה, אבל דרכי הכתיבה השתנו. את מקום הצעקה הישירה תפסה הצעקה הבלומה. כאילו אנחנו רואים אדם שחקן על הבמה שהוא צועק, אבל שם את ידו על פיו, והצעקה נבלמת, אבל היא קיימת, היא מאופקת. את מקום הפתוס והרבשנות החליפו איפוק ושתיקות. את הביטוי המרומז החליף את הביטוי הישיר והצעקני, את הביקורת הישירה והמאשימה. הביקורת נעשתה הרבה יותר פסימית, הרבה יותר פסימית משום שאין לה פתרון. אין לה כמעט תקנה, והיא זאת ביקורת על מה שקוראים, אני מצטטת, העולם שאינו מתנהג כשורה. זאת ביקורת ומחאה כנגד ציטוט סדרו של עולם. וביחסים שבינו לבינה היא כותבת, וכמעט תקנה יש לאי אהבה. זוהי ביקורת חבויה העולם מתוך התיאור. התיאור שקט כביכול, שמתחתיו עולם סוער ומסוכסך. גם אותן יצירות שמסתיימות בכי טוב, הן מגלות שהמציאות מחוץ לעולם הסיפור היא שונה, היא הפוכה, היא מסתיימת בכי רע. עם זאת, סיומים לא מעטים הם מפויסים, שקטים, עדינים, מתוך הכרה, שהחיים נמשכים למרות הכל. בסיפורי פרשיות יש מקום נרחב לנשים מקופחות. אותן נשים עקרות שלא הצליחו ללדת, ובהתאם למסורת של החברה שבתוכה חיו, נאמצו להתגרש אחרי 10 שנות נישואים, ונידונו לחיי בדידות בשולי החברה. סיפורים כגון בראשית, משפחה, קריטות, נשים שלא היו נאהבות ושהיא קראה להן גרושות לב, כגון הסיפור הנפלא פרדל. הרגישות הסוציאלית למצוקתם של עניים, בעלי מום ויתומים שאפיינה את סיפורי הראשונים נשארה גם בסיפורי פרשיות. אם כי דרכי הכתיבה כאמור התעדנו והתרחו, והרמז תפס את המקום של הצעקה. סיפורים כגון הניך, הלבן ושברירים. הרגישות הזאת למקופחי הגורל ולעניים מקורה בתקופה שדבורה ברון מצאה את פרנסתה כמורת בית בבתי עשירים, והייתה עדה מקרוב לאורח החיים המפונק והנצלני. למותר להוסיף שעבודה זו כמורת בית הייתה שגרתית לגבי בחורי ישיבה שעזבו את העיירה ועברו לעיר הגדולה ללמוד, וכך מצאו את פרנסתם, אבל הייתה נדירה ביותר כשמדובר באישה. מהתקופה הזאת נשארו סיפורים כגון שפרה, עוגמת נפש, גרעינים, רשע. הסיפור זיווה מחבר את שני הנושאים יחד, טיפוח האישה, האישי והסוציאלי. אבל לא רק סיפורי המצוקה הסוציאלית היו מבוססים על הביוגרפיה שלה. היא הייתה בת רב, ביתו של רב. חיי סטודנטים בעיר הגדולה, היא חיה אותה מה שנקרא אז אקסטרנים, ואישה אקסטרנית זה היה נדיר מאוד. היא הייתה מורת בית כאמור, היא הייתה סופרת ואישה יחידה בחבורה של סופרים גברים. היא חוותה אירוסים שבוטלו, היא עלתה לארץ ישראל עליית יחיד, היא נישאה לעסקן יוסף אהרונוביץ' שהיה מנהיג, עורך, איש רוח וגם המנהל הראשון של בנק הפועלים, כי אז חשבו שמנהל בנק בבנק הפועלים צריך להיות בן אדם הגון ולכן בחרו בו. היא חוותה אימהות, היא ערכה את המדור לספרות של הפועל הצעיר למרות ששמה לא נזכר בו, היא חוותה פגישות עם אנשים שעלו אליה לרגל לביתה,
כיוון שכולם יודעים שהייתה ספונה בביתה ולא יצאה ממנו כל חייה. בספרי קראתי לה אגדת בת המלכה הכלואה בביתה מרצון. העולם הגיע אליה, עלה לרגל אליה, וכך היא הכירה אותו, והיא לא יצאה מפתח ביתה. כבת רב, כביתו של רב, הייתה עדה למחזות החיים שהתרחשו בבית האב הרב. נשים וגברים שבאו לתנות את צרותיהם, לבקשו לפתור את בעיותיהם, והחלטות שהיה עליו לקבל בדיני אישות, בכל הקשור בחיים בכלל, כפי שבאו לידי ביטוי בעיירה יהודית בליטא, אבל לא רק בה. ואני מבקשת לסיים את דבריי בשתי ציטטות, בשתי מובאות. הראשונה מתוך הסיפור מה שהיה. הסיפור פורסם לראשונה בתף רש צדיחת, 1938, שנה איומה, שנת פרצח, ואני קוראת. אומרים כי בתמורת העיתים נכחדו שם כל אלה ואינם עוד. תזכרו, אנחנו ב-1938. והרי אני רואה את עצמי כמין זכוכית נגטיבית שנשארה רק היא היחידה לאחר שעבד העצם המצולם. כלום לא סומה עליי למען הקים להם לדברים זכר להטביע את רישומי על הנייר. למה הכוונה? זכוכית נגטיבית, כלומר מצלמה. התמונה נשארת לאחר שהעצם המצולם עבד. הספרות היא המשמרת את זכר המקום, האנשים, המאורעות שהיו ואינם. הסיפור הזה פורסם שנה לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה, ודבורה ברון, יחד עם כל סופרי דורה, אלה שנולדו בסוף המאה ה-19 והחלו לכתוב בראשית המאה ה-20, ראו את תפקידם, את שליחותם, כמשמרי הזיכרון של העיירה היהודית ההולכת ונעלמת לנגד עיניהם. הם רצו ביצירתם, בין השאר, לשמר את זיכרון החיים היהודים בעיירה בגולה. אבל במרחק השנים, במיוחד לאחר השואה, נקראים דבריהם כנבואה שחורה שהגשימה את עצמה. ממרחק הימים, לרבות בימינו אלה, אנחנו צריכים להיות אסירי תודה להם על שהשאירו לנו זכר לאותם חיים יהודים שעבדו ואינם ולא ישובו עוד. והציטטה השנייה, שקשורה מאוד לענייננו היום, מתוך הסיפור פרדל. הסיפור פורסם בשנת תשז"ן, 1947, אבל לפני כ"ט בנובמבר. הנשים בעיירה, העוקבות אחר פרדל בשעה שקיבלה את הגט שלה, מדווחות, ואני מצטטת: לאחר ששבה אליה ההכרה בערך עצמה, זקופה שוב, אמרו הנשים, כי יפה היא יותר מאשר ביום חופתה. כי יפה היא יותר מאשר ביום חופתה לאחר קבלת הגט. זה משפט מקורי ונועז גם בימינו. פרדל הוא סיפור פמיניסטי מובהק הקשור למודעות של נשים, כוחן להשתחרר ולהביע לעצמאות. זהו סיפור מוקדם ראשוני של מה שאנחנו קוראים היום העצמת נשים. בדמותה של פרדל הגשימה דבורה ברון את אחד האידיאלים של תקופת ההשכלה הרוסית והיהודית גם יחד, שחרור האישה. פרדל היא אישה מודרנית במלוא מובנו של מושג זה. היא פעילה, היא נאבקת ומאבקה מצליח. הסיפור מציג כבר במשפט הפתיחה שלו את פרדל כאישה לוחמת למען אושרה, ואני מצטטת, וזה משפט פתיחה שרבים מצטטים אותו. האישה פרדל אשר גורלה הימר לה והיא נאבקה איתו קשות במשך השנים.
היוזמה לגירושין באה מצידה, היא מסדרת זאת בעצמה. היא הבוחרת את בעלה השני, היא המחנכת את בנה, שגם הוא כבר שייך לדור החדש, דור המתגוננים והנלחמים. ומשפט על ההקשר ההיסטורי. זה סיפור שבא לחזק את היישוב כולו, ולא רק את הנשים, בימים הקשים שלאחר מלחמת העולם השנייה, לאחר השואה, לאחר גילוי השמדת העם היהודי, ולא פחות בעיצומה של מלחמת העצמאות, לפני קום מדינת ישראל, שעדיין לא היה ברור מה גורלו של עם ישראל בכלל, ומה גורלו של היישוב היהודי בארץ ישראל בפרט. החיזוק נעשה בדרך של הרחקת עדות, כדי להקיש מתקופה היסטורית רחוקה על תקופה היסטורית אקטואלית, שבמרכז הסיפור אישה. משמעותו של העדות באה לידי ביטוי בסיומו של הסיפור. זהו סיום של תיקון. לפרדל נולד בן, דור חדש, דור המשך, שאיננו חושש, יחד עם נערי החיל האחרים, לעמוד בראש המגינים נגד תוקפיהם גויי הסביבה, שצמאונם לדם ישראל גדל, ולהשיב מלחמה שערה, עד שהניסו והעיירה שקטה. שתי מובאות אלה, מעט מהרבה מאוד, מעידות על חשיבותה האקטואלית גם היום של דבורה ברון. סיפוריה מעמידים במרכזם את החלשים, המקופחים, הלובי החיים, אלה שהחיים הראו להם והם מחפשים טיפה של חום, אהבה והערכה. סיפוריה קשובים במיוחד לנשים המקופחות מכולם. זהו קיפוח בתוך קיפוח. גם בשל ההלכה היהודית שהעמידה במרכזה את הגברים וגם בשל מעמדן הנחות לאורך השנים. אלה הם נושאים אנושיים כלליים שכוחם יפה תמיד מעבר לזמן ולמקום. ההווי של סיפורי הנעוץ בעבר, אבל המציאות המתוארת בהם והמשמעויות העולות מהן על זמניות שכוחן עומד להם תמיד. תודה. תודה רבה רבה לפרופסור נורית גוברין על הדברים המחכימים תמיד. אני האמת לא יכולה לתאר דרך טובה יותר לחגוג את חנוכת אגף דבורה ברון בפרויקט בן יהודה. האגף הזה ממש נחנך לפני האירוע הזה, ממש לקראתו, וזאת בזכות התיקון לחוק זכויות יוצרים שמאפשר לנו החל מ-2019 להנגיש יצירות יתומות באתר. אז שמחה וחגיגה גדולה ותודה רבה. אנחנו נדלג על שלב השאלות כי אנחנו כבר בחריגה מהזמן ויש לנו עוד המשך של תוכנית עשירה, אך נורית נשארת איתנו, אני מקווה לפחות עוד קצת, ותוכל להשיב בצ'אט. אז לכל מי שיש שאלות, נא להוסיף אותם שם. אנחנו נעשה את ההפוגה המוזיקלית קטנה, קצרה יחסית, וכפי שחלקכן וחלקכן יודעים, בשנה שעברה חגגנו בפרויקט בן יהודה 20 שנות פעילות. בין היתר במסגרת תחרות ההלחנה מילים ולחן. הזמנו את הציבור הרחב לעיין ביצירות הפרויקט ולהלחין אותן על מנת לעודד עיסוק ביצירה עברית ולהנגיש אותה לדורות צעירים יותר. והציבור אכן השתתף. מעל 200 לחנים חדשים וחופשיים לשימוש נוצרו בזכות התחרות הזאת. אנחנו נאזין היום לשלושה מתוכם. והראשונה, אני מאוד שמחה להזמין לבמה הווירטואלית שלנו את היוצרת המוכשרת מעיין בלביס, אשר זכתה במקום הראשון בתחרות. מעיין היא זמרת ויוצרת בת 28, ילידת קנדה ותושבת זיכרון יעקב, המתגוררת כיום בירושלים, לשם עברה לפני 5 שנים לצורך לימודיה באקדמיה למוזיקה ולמחול. מעיין מושפעת מכתיבתה מעולמות הג'אז, הפוק, הפופ והמוזיקה הקלאסית. היא הזמרת וכותבת השירים של להקת האינדי רוק Maybe Raincoat, אשר שחררה בסתיו האחרון את אלבומם הראשון. הלחן שזיקה את מעיין במקום הראשון בתחרות ההלחנה, הוא לקטע מתוך הפואמה של עידה צורית מגד על החיים ועל חוץ לארץ, שיצא לאור בשנת 2019. מעיין קראה לקטע המולחן איך אכיל את כל אלה. היא גם המבצעת של השיר בפסנתר ובשירה, ורגע לפני שנאזין לשיר, אני שמחה לתת לה את הבמה לומר כמה מילים. מעיין, בבקשה. אז
היי, שומעים אותי? מעולה. אז כיף גדול להיות כאן, ותודה. אני מעיין בלוויס, אני זמרת וכותבת שירים. ואת השיר שתשמעו הלחנתי לטקסט של סופרת עידה צורית מגד, מתוך ספרה האחרון על החיים ועל חוץ לארץ. וזה בעצם פואמה ארוכה שבה הדוברת מספרת את סיפור חייה דרך העין של חווה, האישה הראשונה, בימי בראשית. ובקטע שאני בחרתי להלחין מתוכו, חווה בעצם חווה לראשונה את העולם שהיא נבראת לתוכו. והיא מתארת בפליאה מאוד גדולה את המרקמים ואת הריחות ואת הטעמים, כל החושים שמתעוררים בבת אחת ומסחררים אותה, עד כדי שהנשימה שלה נעתקת, והיא אומרת את המילים, איך אכיל את כל אלה, שזה גם השם שבחרתי לתת לקטע הזה. ויחד עם כל היופי שסובב אותה, באותה נשימה יש גם הרבה מאוד אופל. ואת האיזון הזה בין היופי והאופל, שהוא נמצא גם בטבע וגם בנשיות, ניסיתי להעביר בלחן שלי ובקליפ שאתם תכף תראו. ואני רק אציין שבהקשר להרצאה של פרופסור אליאור לפניי, על היעדר הקול הנשי מהכתיבה של הסיפור ההיסטורי שלנו, אז מאוד התחברתי כאן שעידה נותנת וויסינג מחודש לסיפור של חווה, מחזירה את הסיפור לשפתיים שלה, ולא לשפתיו של מישהו שמתאר בשמה. אז זהו, אז שוב, המון המון תודה על ההזדמנות ועל על פרויקט בכלל, מה שאתם עושים הוא נהדר וכיף נורא להיות כאן, ותודה לעידה, ואני שמחה לשתף איתכם את השיר. תודה רבה מעיין, ושירלי שלנו עכשיו תקרין את הסרטון, ואתם זוכרים לראות בעצם את הקליפ המחודש שמעיין יצרה על השיר הזה, אז בואו נאזין לו. והלבלוב הרך וצח של ניצני העלולים ויקיצת הלוטוס הפתולית מן השלולית והזוהר המבצבץ מחמוקי האלמוגים ומסתרי השיח של רחש הגל וורודים וסגולים וסמוקים וירוקים קינמון ויסמין ולימון ומלוח והריחות סחרחורת הריחות נשימתי איך אכיל את כל אלה והזוהר המבצבץ מחמוקי האלמוגים ומסתרי השיח של רחש הגלים והמלמול המלח שש של שפתי הישנים והפציחה המסנברת של שירת הציפורים וברודים וסגולים וסמוקים וירוקים קינמון ויסמין ולימון ומלוח
תודה רבה רבה למעיין. לא ציינו, אבל עידה צורית מגד תרמה לנו רשות פרסום לכתביה, היא עודנה בחיים כמובן, שתזכה לחיים ארוכים, גם לכתביה וגם כמובן לכתבי בעלה, שנפטר זה מכבר, וגם כתביו מונגשים בפרויקט בן יהודה. אז תודה רבה מעיין, ואנחנו עוברים לדוברת הבאה שלנו, דוקטור נבית בראל. נבית היא משוררת קלת פרס ראש הממשלה לספרות בשנת 2017, ספרה האחרון החדש, ראה אור בהוצאת עם עובד. היא עורכת את כתב העת הספרותי הליקון ומשמשת עורכת ראשית של הוצאת הספרים הליקון. היא בעלת תואר דוקטור מבית הספר למדעי התרבות באוניברסיטת תל אביב, ועבודת הדוקטורט שלה עסקה בפואטיקה של דליה רביקוביץ'. שירים, מאמרים ותרגומים של דוקטור בראל פורסמו בעיתונות ובמגוון כתבי עת. היא לימדה ספרות באוניברסיטת תל אביב, במכללת אלמה ובאוניברסיטה הפתוחה. אני מאוד שמחה להזמין אותה הערב לשאת דברים על אחת היוצרות העבריות שאהובות עליי באופן אישי, ושלא האמנתי שנצליח לקבל רשות פרסום לכתביה, הלא היא תרצה אתר. נבית, הבמה שלך. ערב טוב. תודה רבה לנוגה מרון, לשני אבנשטיין, לשירלי מרון מפרויקט בן יהודה. תודה מיוחדת לאסף ברטוב ידידי. יום האישה הבינלאומי חל בעקבות מאבקיהן של נשים סוציאליסטיות ברחבי העולם לשוויון זכויות. העבר מוכיח לנו את כוחה של יד מושטת, הפוגשת יד אחות. אני רוצה הערב להראות מקצת מידיה המושטות של משוררת המנוחה, תרצה אתר. לא הייתה איתנו, הייתה מציינת השנה יום הולדתה ה-80, אך היא נפלה מחלון ביתה לפני 44 שנים בתל אביב. את ספר שירי הראשון צופנת פרסמה אתר בשנת 1964, וספר שירי הרביעי ראה אור לאחר מותה ב-1978, לאחר שכתב היד הוכן על ידה. פרויקט בן יהודה מביא מעט מכל ספר, ואף פזמונות מוכרים בקטעים בפרוזה. טעימה כזאת חושפת טפח מפרויקט חייה של אתר, שנדמת לפעמים כזו שעמדה על מדרגה אחרת, ראועה וחורקת מבין המשוררות בנות דורה. שיריה של אתר מערכים בדוחם דמויות נשיות שאתר משוחחת איתן, מצטטת את דבריהן ואף נטמעת בנקודת המבט שלהן לצרכים שונים, של שאיבת חוזק מתוך תרושה של שותפות גורל, של ויכוח ועוד. לא רק עיר ואבן, חסידה ולבנה, צמרות ורוחות משמשות אצל אתר כחלק ממערך פיגורטיבי נקבי שמסמן את הלך הנפש שלה עצמה, אלא גם נשים ממשיות שהיא מקדישה להן שירים, מצטטת את דבריהן וחוטבת אליהן, בהן מירנדה קניוק, זמירה, צילה, פנלופה, בת מרים, סבתה ואימא של אתר. במחזור ארצות הנשייה מתארת אתר את בית ילדותה, אותו היא מכנה ביתי שמקדם, ובתוך הבית זיכרון מוחשי המבוטא כך. צחות צינרה של אישה רכונה על כפית. זה כנראה הסבתא, והיא איננה רכונה על הילדה שאיננה מסוגלת להירדם, ומתבוננת במחוגי השעון שאינם זזים, אלא על כלי הבית הקטן ביותר הדורש שימת לב. אתר העידה בריאון משנת 72 על אנשים שאינן אימה, אשר טיפלו בה, ציטוט. ברגע שירד הערב, הייתה אימא יוצאת לתיאטרון ומותירה אותי בידי המטפלת, או לפעמים בידיה של סבתי, ולילה לילה הייתי בוכה כאילו זה קורה בפעם הראשונה. היה לי פחד נורא מפני החושך והעובדה כי אימי יוצאת לעבודה בחושך נראתה לי מפחידה במיוחד. תמיד חרדתי כי לא תחזור עוד. סוף ציטוט. את הערב הזה, האינסופי, שמוליד זמן חרדה שמבלבל ונמתח, מתארך ושב על צירו, נדמה שאתר מחיה ברבים מאוד, מאוד משיריה, משכנת בו את מחשבותיה הפוריות ביותר, וזה לא רק בגלל הלילה, בגללו שכולנו נזמזם. הערב והלילה הם זמן השיר שלה, ואפילו הקלקה מקרית על כתביה של אתר המצויים בפרויקט בן יהודה, תוכיח עד כמה דומיננטי הערב בשיריה, וזאת למין השיר הראשון מן הספר הראשון, ששמו בשנתי, ובו שינה נבללת בעירות. בשנתי ניצבתי ולא עוד רציתי לישון, ואת כל שעותיי החולפות אז נטלתי מתוך השעון. מי שאיננה מסוגלת לישון, מסוגלת דווקא להחזיק בזמן החולף, היא מסוגלת לזכור ולבכות, וכך נובע כוחה של השמעת הקול. גם אם נושא השיר דממה, חרדה או אוזלת יד, עצם הכתיבה על אודותיהם היא פעולת התנגדות לחולשות אלה. אתר כמו לוקחת מתוך מעשיית האחים גרים כשהיא נזכרת בסבתא שלה, משלחת מבט חסר, כבול, מוגבל. שוב עיני סבתי בסדקי התריסים, מפתחות וגדלות תחת שמי עלתה. בחובה הקש, בסמלת נקודות, היא עומדת אליי שקטה.
השקט אמנם עופף את הילדה ואת הבוגרת הנזכרת, אבל מה שמתאר את השקט הוא קול ברור, והחריזה תומכת בכך. הלא כיפה האדומה דיברה אל הזאב כששאלה את סבתא מדוע עיניה גדולות כל כך. הסבתא רואה את הדברים אחרת ואולי באופן מפוקח יותר. על כל פנים הסבתא עסוקה במטלות הבית ואיננה מושגת כמושא לדיאלוג. זיכרון הסבתא טבוע בסטגנציה, בהגבלות ובאי הבשלה. סבתא ממוקמת בין החיים ובין המוות, אבל לא באמת בתוך החיים. גבוהה סבתי, את קולפת חושחש. אנשים שהיו בצידיה, תמונה, היא בתווך, עיניה בחובה הקש. אני מתייפחת והיא ישנה. גבוהה סבתי, את שוטפת הרצפה. בהופכה את אורפה מטפסת אני על כיסאות. סבתי לא מרשה, תקיפה סבתי. אתה הילדה כמו חייבת להפיח רוח בכיפאון הזה, רוח נושפת בבילון והילדה שוברת גביע כחול. אבל לא הילדה בוכה אלא הסבתא. עצובה סבתי בכפלי הבילון, אין עונים בה מרוב יגוני. אתה שוברת את השתיקה של סבתא, היא כמו גורמת לה בכוח להביע את עצמה. תנועתה של הסבתא היא תנועת מטוטלת, אך הילדה מבקשת לעצור את הטיקטוק ולהשתהות. כשהולכת עם סבתא לבקר את חבריה, היא כמעט חושבת שהצליחה להניע משהו בקיום החמור הזה, אך לא כך. לומר יפה שלום, לחדול לרקוע ברגליים, הן אינך לבד. המופע המשמעותי ביותר שדברי הסבתא קשור עם יצירה. לסבתא יש נקודת מבט מעניינת. הנה שמי הקיץ, כלואי השכחים יורדים בעגלי השרף, החולות שהובאו מן הים במריצות, וסבתא חייכה זהב. סבתא רואה חול ומציינת שהוא זהב. היא מציעה למציאות קיום אחר מנצנץ אך מנוגד לאמת. הסבתא מסוגלת למה שבת התוכן נדרשה לו במחזה. וצלי גוצלי, ואת השקר הזה, החול שהוא זהב, אפשר לטעת רק באור, רק שהתריסים אינם מוגפים, במרחב הפוך ללילה ולחשיכה, ובעיקר אפשר לעשות זאת רק באמצעות מילים. תרצה אתר מזהה את האש עם היצירה בכלל ועם המילים בפרט, היא איננה סומכת עליה, אבל תלויה בה. בשיר הנשמרת, היא מונה את הדברים המסוכנים, מהם היא מחליטה בעצמה להיזהר. אני נזהרת מדברים נופלים, מאש, מרוח, משירים. אתר מזהה את שלושת אלה כיסודות נופלים, לאו דווקא שורפים, חותכים, דוממים, מחכים ומושכים, כפי שמנע מי שראה נכון להבהיר לה ממה עליה לשמור את נפשה, וכיצד עליה לחיות בזהירות ותוך הימנעות מתמדת לאור סכנה, אלא נופלים. מושג הנפילה בתיאולוגיה הנוצרית הוא תוצר של חטא קדמון, בבסיסו פיתוי. עולה כי אתר מבקשת להתנער מהאשם שהטיח בה בחבר שיר משמר על עברונה לסכנות, שמציג אותה כילדה חסרת עונים. היא מסיתה את תשומת ליבו של זה שציווה עליה שמרי נפשך אל הסכנות המרחפות מעליה כפי שהיא רואה אותן, ואלה נובעות מעול שלאו דווקא קשור אליו, ואותו היא מיטיבה לנסח במילותיה שלה. חוקרת הספרות שירה סתיו כתבה על אודות העמדה המהדהדת של אתר, שנתנה ביטוי לתחושת חוסר מוצא מן המילים האלתרמניות המקיפות אותה מכל עבר. בהקשר לחטא הנפילה עולה כי אתר נתפסת על ידי אביה כילדה שאמורה להיות צייצנית ותמימה, אבל תופסת את עצמה אחרת. שלושת הדברים שאתר מונה כנזהרת מהם הם למעשה יסוד אחד. האש, הרוח והמילים חד המה. שלושתם מתעתעים, אך היא תלויה בכל אחד מהם, שלושתם קשורים ביצירה ושלושתם נובעים ממנה וסובבים אותה תדיר. בשיר אחר מצהירה אתר, רק אש אחת דולקת, חגיגית כמלות תבל רבה, המילים שתמיד יודעות, שתמיד מדברות אל כל בה. מה אעשה בלעדיהן? בלילות מזיזי הצל, בימים שואלי המה, המילים לעולם אינן טועות, הן אומרות בעצמן טעות סליחה. רק בהן צועקים אני אילמת, רק בהן מתייפחים אני לא בוכה. אתר חושפת תוך אירוניה את טיוון המתעתע של המילים. זהו הגילוי והכיסוי בלשון שהיא מנסחת. המילים מאפשרות את מה שהמציאות איננה, מאפשרת את הסתירות ואת כפל הפנים, את ההסתרה תוך כדי גילוי, ואת הגילוי תוך כדי ההסתרה. אי אפשר לחמוק מהן, אך אפשר לעשות בן שימוש כל עודן בהישג יד. אתר משווה לסתירה הזאת דמות ושם של יצורת תמירה, צופנת. היא כותבת אל הסודית הזאת, אל צופנת הבלתי פענח, באהבה ובדאגה. כמוסה שלי, צופנת, צופנת, על נא תבכי צופנת, אמרי כי שמך אחר וכי אינו אחד, כפול ואין תאום לו, כצופן הקלף סגור ומתפרע ועל מוות צופנת. כמו האש המילה
וכמו הפעולה המילולית שעשתה הסבתא, גם צופנת עומדת בחובה כפל פנים, מה שנגלה אינו מה שבפנים. צופנת בורחת מההגדרה חד משמעית, היא מעוניינת להישאר חידה, היא נאבקת בכך בכל מעודה, כי אם תתגלה, תתעיין. היא נמלטת מן החושך וגם מן האור, מן העיר וגם מן החדר הסגור. זוהי איננה הבחנה בין מציאות שקטה לכאורה לבין סכנות הרוצות למעשה. זוהי הבחנה בין מציאות שטוענת בחובה סכנות שאי אפשר בלעדיהן, שעצם קיומן מאפשר חיים. שלושת היסודות, האש, הרוח, המילים, חוזרות במחזור שירים שהקדישה אתר למשוררת המנוחה דליה רביקוביץ', יפשט רוח, לחת אש, לחש אש, 1976, ואשר ראה אור לאחר מותה של אתר. בפתח המחזור מכנה אתר את רביקוביץ' אחות, ומבהירה לה שההזדהות איתה מלאה עד כדי כך שהשתיים שומעות את אותם צלילי ציפורים שהן מביטות בראי. אתר מרגישה שהיא מכירה היטב את רביקוביץ', שהיא מזדהה עם תכונה חשובה שנגלית בשיריה של רביקוביץ', היכולת להיות פעילה יותר בשיר מאשר במציאות. תרצה אתר פונה על רביקוביץ' מתוך שינה, ומבהירה לה שהייתה רוצה לומר לה מילים רבות, אבל היא כלואה בשתיקה. היתוך נקודות המבט שיוצרת אתר במחזור זה, בינה ובין רביקוביץ', מאפשר לה גם לפנות בדברי אהבה אל גבר. נדמה שאתר שואבת משיריה ההזכרה של רביקוביץ' לאביה המת, את הכוח לענות לאביה שלה, ולהעמידו על טעותו, ביחס אליה, ויחסו אליה כילדה חסרתונים שעליה לחיות חיים מוגבלים מלאי פחד. אתר מזדהה עם תחושת הנוכחות התמידית של האב שרביקוביץ' ביטאה בשיריה, ומשקעת אותה בעולמה שלה. הפנייה על רביקוביץ' נעשתה בשנים שלאחר שהתייתמה אתר מאביה, ולאחר שהובהר לאתר חזור ועבר מצד קוראים ומצד הביקורת, עד כמה היא איננה מסוגלת להינתק ממנו. במחזור השירים המוקדש לדליה רביקוביץ' כותבת אתר, היא זקוקה לחסד, אך לא לרחמים. ובכך עונה שוב לאביה שכתב לה, זה לכאורה רק ערב קיץ טוב, ידוע וישן, שבא לחסד ולרחמים לא למורה. אתר שבה ומוכיחה את האב על סוג הדאגה שהביאה כלפיה, שלקה בעיוורון לרצונותיה, לתשוקותיה ולמקור כאבה, ועל חוסר היכולת שלו להאזין לקולה במנותק ממנו. בשירים אחרים, אתר שבה ורומזת באופן סמוי לשירת רביקוביץ' ולשותפות הגורל ביניהן. היא למעשה עושה שימוש יצרני בלשונה של רביקוביץ' כאשר היא נדרשת לסוגיות שהיא מרגישה שמשותפות לשתיהן, כגון היותן חריגות ועצובות. אתר מבקשת להזכיר לעצמה ולרביקוביץ' את החיובי, המופלא והמקסים שבחיים, על אף ששתיהן מכירות את ההפך, ובלשונה של אתר. הדברים המשונים שתמיד מפריעים לחיות, ונוטעים באדם תחושת תוהו, שנים שחלפו בעצבות במקום בחן, כמו אלה שאולי יבואו. כאשר אתר מנסה להדוף תחושות של שונות ושל מלנכוליה, אצל עצמה היא מתווכחת עם רביקוביץ' על פי מונחיה, כי רביקוביץ' משמשת עבורה פרסוניפיקציה של מצב רגשי שהיא מכירה. כך היא עושה בשיר האופנה מהקובץ בין סוף ובין סתיו 1972, המתאר לילה שבו חשבה לבקש את נפשה. אולם היא תוהה מדוע לעשות כן, על מה יבקש האדם את נפשו למות, והוא חזק ובכוחו ללכת את ארוכה בעולם. אתר הקדישה את השיר לדליה רביקוביץ', אך ההקדשה לא נכנסה לספר, כנראה שמשום שההאשמה שהיא מפנה בו לרביקוביץ' נראתה לה באותה מדי. בשיר מתארת אתר את רביקוביץ' כאחות או תאומה שעומדת וצופה בה בעודה מבקשת למות בלי שתבין לליבה. בסמלותיי ראיתי תאומה עומדת וצופה בקשיחות לב. לפני שמוזכר מבטה הקשוח של רביקוביץ' מזכירה אתר מראה ישרה וגבוהה הניצבת בחדרה. ושוב חושבת אתר על רביקוביץ' שהיא מתבוננת על עצמה בראי אפופה מחשבות אובדן. אתר מתארת בשירי הסטגנציה. שעומדת בניגוד לפעולה בעולם, את רביקוביץ' היא כוללת בקוטב הקיפעוני שלה, ולא במרחב הפעיל. רביקוביץ' לעומת זאת התייחסה לאתר כאל מרובת תנועה, מבעבעת אמרה עליה, וקופצנית. ברשימת זיכרון שחיברה רביקוביץ' על אתר כ-11 שנים לאחר מותה, הפקיעה רביקוביץ' את זכרה מן העצב, ושיקעה אותו באהבה, שרמזה שאתר מתקיימת עבורה במרחב ימי, כזה שאינו קשור ללוח השנה הלאומי או הדתי. בתרצה אני נזכרת לא בחגים ובימי מועד, ולא בימי זיכרון ואבל. אני נזכרת בה כשהיא צפה ועולה. תרצה כמו מרלין מונרו, לא הגיעה לגיל 40 ונשארה חקוקה לא באבן, כי אם במהות רגישה וחמקנית הרבה יותר, באוצר החוויות שלי, בתוך מאגר בלתי מתוחם זה, היא שתולה בו כמו צמח מוגן רב שנתי, ירק עד, סוף ציטוט. באופן פרדוקסלי, אתר בלתי נשמרת,
שמורה אצל רביקוביץ' לאחר מותה כצמח מוגן. את חילופי המשמורות ביניהן, לא רק כנשים שחיי העירות שלהם מתקיימים בזמנים אחרים, מתארת אתר במחזור שהקדישה לדליה רביקוביץ' ומציינת שהיא קמה מן השינה בשעה שרביקוביץ' שוכבת לישון, אני בקומי ואת בשוכבך. רביקוביץ' לעומת זאת הבחינה בשתי פנים של אתר והתעקשה על פיצול דמותה. אני מצטטת את דליה. לא הייתה בינינו היכרות ממשית, כי אם מגעים מהירים וחולפים, כל מגע היה התפעמות, תרצה הייתה יפה, מבריקה, שנונה, מבעבעת, לא תמיד קשובה לזולתה. תרצה מבחוץ הייתה לעתים היפוכה של תרצה מבפנים. במבט מרוכז יותר אפשר היה לראות שאין הבדל ממשי בין השתיים. זאת וזאת היו יפות, זאת וזאת היו מזוותות, קופצניות. נדמה לי שהשקט היה מוכר לתרצה רק בשנתה, וגם אז לא תמיד. כפי שעשתה שנתיים קודם לכן, לאחר מותה של יונה וולך, אני מדברת הפעם ואת כבר לא מפריעה, 1986, רביקוביץ' נוטלת גם הפעם את זכות הדיבור לאחר מותה של אתר. ציטוט, את שיחות הטלפון הפתאומיות שלנו אני מקיימת עכשיו באופן חד סטרי, עכשיו רק אני מחייגת ורק אני מדברת, וזהו היפוכו של המצב הקודם. דליה מציינת שתחום המוות הוא תחום של רוגע, לעומת תחום החיים, שהיה תחום של חוסר שקט. על וולך כתבה רביקוביץ' לאחר מותה, מי היה מאמין שתגיעי לכך שתהיי רגועה, ואילו על אתר, נדמה לי שהשקט היה מוכר לתרצה רק בשנתה, וגם אז לא תמיד. את שתי המשוררות, תפסה רביקוביץ' לאחר מותן כילדות שטוקות. על וולך כתבה ילדה טובה מביתו ונפוצה את פיה עוד, הגה לא מוציאה, ועל אתר ילדת נצח שהפכה ממשוררת לשיר. רביקוביץ' חומלת על האחרות ומשמרת אותה. בשיר הגנוז של אתר, תשובה לשאלות ותשובות. פולנה תרצה אתר לרביקוביץ' שוב כעד שותפה לגורלה ומבקשת לגאול את שתיהן מחיים שלמים של פחד. היא מציעה לרביקוביץ' לשקול את האפשרות להגיע לימי זקנתה בלי להיחוות, בלי לבכות ובלי לשאול שאלות. אתר משתמשת במילותיה של רביקוביץ' משירה מפורסם שאלות ותשובות, ודבריה עשויים להתפרש כתוכחה, אך מדובר בהושטת יד מתוך קרבה של מי שמרגישה שהיא מסוגלת לסייע למשוררת הבוגרת ממנה ולספק לה מכנה, נחמה. הלא את הדברים שהיא כותבת לרביקוביץ', היא כותבת אל עצמה, תוך מה שנדמה כעמדת פנים של אפשרות לשינוי, אבל הוא בעצם הכרה בכך שאין מוצא מסביבותיו של גורל זה. אתר משחזרת את נימת ההתקצפות של רביקוביץ' בשיר שאלות ותשובות, אך במקום להכחיש את תום הנאורים, היא פוסקת בבהירות. נאורנו כבר תמו, הבנת? את פשוט אינך סופרת, נכון. העמדה הזאת, את רביקוביץ' של טעותה, איננה נעשית לשם התרסה, אלא מתוך סולידריות והתעקשות על תפיסת מציאות אחרת, אופטימית יותר, למרות ההכרה בכך שהשתיים אינן מסוגלות לה, ובטח שלא מחוץ לשירה. אתר מתעקשת להראות לרביקוביץ' שתום הנאורים אינו סוף העולם, כפי שרביקוביץ' תיארה בשירה שאלות ותשובות. את שיריה של רביקוביץ', אתר קוראת כסימני דרך שלה עצמה ודוברת בלשון אנחנו עליה ועל המשוררת הבחירה ממנה. אתר צעירה מרביקוביץ' רק בחמש שנים, אולם התקבלותה המהירה של רביקוביץ' מקמה אותה כבחירה מבין השתיים, ושירת אתר לא התקבלה באותו האופן. אתר מציעה לשתיהן שלא לחשוב על הרשע כעל גורם שיש לגרשו מן החיים, אלא לחיות במחיצתו בלי לגעת בו. ההתעקשות שלה להוכיח לרביקוביץ' שאפשר גם אחרת, שביכולתה להימנע מן הסבל ולצבוע את הנוף כראות עיניה, היא בעצם שכנוע עצמי של מי שמזדהה עם עמדתה וחשה קרובה אליה ואל פחדיה. אתר יוצרת בשירה יחידה זוגית אחדותית שלה ושל רביקוביץ', שאותה היא מבססת על ערבות הדדית. אני מצטטת, רבים כבר הפליגו לימות זקנתם, מדוע לא אנחנו? אנחנו לא פחות יפות ונאורות, לא פחות חזקות, לא פחות שתקניות. תרחתן יחד של החוזקה ושל השתיקה, שהיא שתיקה לכאורה היות ששתיהן מדברות, ניצבת בלב השותפות הזאת, כשאתר כותבת לרביקוביץ' על הימנעות מעמדה של אוזדת יד, ומזכירה לה שאפשר למלא את הנוף בצפעים, קראות עינינו, לא מוכרחים תמיד לחכות שמשהו ייצבע בשבילנו. היא דווקא מעצימה את הציפייה, את המוגבלות, את חוסר האפשרות, את תחושת ההיקבלות בחוסר העונים, והנה, דיברנו קצת על שרשרת מסירה נשים, שרשרת מסירה נשית ועל נשים ששוחחו זו עם זו בשיריהן, ולא בא על שפתנו שם האב, והצלחנו בלי לומר את שם האב, ויום האישה שמח. תודה. תודה רבה לדוקטור נבית בראל, המרתקת תמיד, וגם נבית מתחזקת דף פייסבוק, מעניין מאוד, תוכלו להמשיך לעקוב אחריה, יש פה כבר בקהל דרישות לקבל את הטקסט הזה נבית, אז אנחנו נהיה בקשר אחרי זה, נראה איך לשחרר את זה בצורה מסודרת יותר, וכמובן ההקלטה, אני מזכירה, תעלה
לערוץ היוטיוב ותוכלו להזין לנבית שוב. אז תודה רבה נבית. והדוברת הבאה שלנו מרגשת לא פחות, אילת נגב, היא ביתה של המשוררת רחל נגב. את הקריירה העיתונאית שלה היא החלה בעיתונים דבר וכותרת ראשית, היא הייתה כתבת במוסף שבעה ימים של ידיעות אחרונות ומבקרת ספרים בהארץ. מבחר מהרעיונות שערכה עם סופרים בארץ ובעולם ראו אור בספרים כמו שיחות אינטימיות וחיים פרטיים. יחד עם בן זוגה יהודה קורן היא כתבה מספר ביוגרפיות שתורגמו לשפות רבות, ביניהן חיי ומותה של אסיה גימל, על הצלע הישראלית שבין טד קיוז וסילביה פלאס, והסופר פנחס שדה היומנים, והספר פנחס שדה היומנים. אילת פרסמה ספרים, כתבות תחקירים ורעיונות רבים. היא ואחותה העניקו רשות פרסום לכתביהן, לכתבים של אביהן אברהם נגב ושל אמם רחל נגב, עליה היא גם תיסה דברים הערב. אילת, הבמה הווירטואלית שלך. כמה ימים לפני שהכריע אותה מחלטה, נתנה לי אמי מעטפה חומה. אם לא אספיק, תטפלי בזה את, אמרה. זה היה הדיבור הכי מפורש בינינו על הסרטן שהלך ואכל בה זה 4.5 שנים, ועל הדקות שהלכו והתמעטו. מלכתחילה העדיפה שלא לשתף אותי במוות שעמד להכות כל כך מוקדם מדי. כשפתחתי את המעטפה בשבעה, זיהיתי בשירים קרעים של חלומותיה ומשבריה. היא כתבה, אולי סיפורה הוא סיפור השואל והענבים החמוצים. איננה תואמת, פוחדת מפום, ענבי הגעגועים שבליבה מתוקים להתעלף. ובשיר אחר היא כתבה, וכך בציפיית אין קץ, כצל עובר, חמקו חלפו חייה. וליבי נקרא כשתיארה את עצמה, ראיה ועקרת בית, גם עם משוררת שכבר פרסמה שני ספרים. רחל נגב הייתה אמא שלי, אבל את עולמה הפנימי גליתי למעשה אחרי לכתה בטרם עת. הקריאה בשיריה כאשר אני הלכתי והתבגרתי, לימדה אותי על מה שהתחולל בתוכה. למעשה הכרתי אותה הרבה יותר בהיעדרה מאשר בנוכחותה. רחל נולדה ב-1923 וגדלה בביאליסטוק, שם ניהל אביה בית ספר של רשת תרבות שבו לימדו עברית בעברית. על רחל ואחריה הקטנים נאסר לדבר יידיש. את השירים הראשונים שלה היא כתבה כבר בגיל 7 ו-8 בעברית רהוטה ומקסימה, ואביה הגאה שגם הוא היה סופר עברי בעצמו וכתב ספרים רבים, הדפיס אותם במכונת כתיבה וקרח אותם. המשפחה עלתה לארץ ב-1936, היא למדה בתיכון נורדיה בתל אביב, אבל בסוף השביעית קמה ועזבה לבית הספר החקלאי עיינות ועבדה שם במחברת הדבורים. הלימודים העיוניים בתקופה של מלחמה עולמית ומאבק לאומי נראו לה כמעשה נרקיסיסטי ואגוצנטרי, ותעודת הבגרות נראתה לה כפיסת נייר שאין לה ערך ומשקל, כמובן ש... הדברים תפקו על שתניה שנים אחר כך. ב-1945 היא הגיעה לקיבוץ צודדים שבנגב. המקום היה שומם לגמרי, היו שם רק 25 צעירים וצעירות שגרו במערה ובאוהלים. היא, כמו כל הבנות, היא עבדה במטבח, אבל היא סיפרה לי בגאווה שבמטבח היא הייתה תלאית מצטיינת. הם היו שם בודדים בתוך שבטים בדואים מסביב, ובעצם היו לגמרי מוקפים בסביבה עוינת. היא פרסמה שירים ברשימות מן הנגב בעיתון במעלה. שירה הנוברי יום יבוא הפך לתמנון של ההתיישבות. יום יבוא והמדבר הגדול יחוב בשפעת לבנובים. אדמה הרומה תתקז בירק דשא רענן, והרוח השרובה תרווה בזרמי מים חיים. אבל אשרי אשר יישא בדמיו להט ימים ראשונים, יקוד מרחבים צורב. השיר הזה מוסיף ללוות עד היום מתיישבים חדשים, ואני רק רוצה לפנות את תשומת לבכם לעברית, שנראית כמו שפת אם, ובוודאי לא כמו מישהי שגדלה בעצם ונולדה בפולין. ברביבים היא פגשה את אברהם נגב, והם נישאו בל"ג בעומר של 1947. כעבור שנה באימונים בנשק בהפוגה של מלחמת העצמאות, הוא הרימון התפוצץ בידו הימני.
תוכניותיו ללמוד רפואה ולהיות מנתח מוח נגדעו, והוא החליט להפוך את התחביב שלו שהיה ארכיאולוגיה למקצוע. הם עברו לירושלים ושם גדלנו, אני ואחותי הצעירה ענת. היום הוא יום האישה הבינלאומי, ובעיניי כל מי שבכלל מספק בערכה של התנועה הפמיניסטית, די לו שיביט באימי ובנשים בנות דורה. אבי ניהל קריירה תובענית, הוא חשף את הרי הנבטים, עובדת, ממשית, חלוצה, ורוב ימות השבוע הוא נהדר מן הבית. אמי היא זו ששילמה את מחיר הקריירה המטאורית שלו, והיא לא העזה לטבוע יותר ממה שניתן לה. היא הוסיפה לכתוב ולפרסם במוספי הספרות של העיתונות היומית ובכתבי העת הספרותיים. היא זכתה לביקורות טובות, וישורון קשת, המשורר והמבקר וההשפעה שהיה אז עורך מוזניים, הפך אותה לבת חסותו. שר החינוך והתרבות, לאלון הרן, מאוד התרשם משיריה שקרה במוזניים, במשרדו העניק לה את המימון הנדרש להוצאת ספר שיריה הראשון, כמו שכתוב בלב ב-1967, זה הספר. כמובן, כמו כל שיריה של רחל כולו, הכל בפרויקט בן יהודה. השירים שכתבה בשנות החלוציות התחלפו כעת בשירים ליריים, אישיים מאוד, על ערגה, כמיהה לאהבה והתחשבנות עם האלוהים. סופר היה עושה פה משהו, כתבה באחד השירים, אי אפשר שחיי, חיי יחידי, הוא לכתוב במשפט סיכום אחד. וכך, בציפיית אין קץ, קצן עובר, חמקו, חלפו חייה. אבל האלוהים, שחורת היצירה בציפורת הברזל, בידו החזקה, באחדות הגדולה של המקום, הזמן והעלילה, שלא לפי אריסטו ולא לפי המודרניסטים. מה אכפת לו לרשום את המשפט הנפתל הזה? קמה בבוקר, מחכה לצהריים, בצהריים מצפה לערב, בערב מבקשת לילה כי יבוא לנשק את ליבה המתייפח, שהפעם, אך הפעם, לא יחמוק, לא ימוק כאור, כאוויר, כאשר היא קמה בבוקר, מחכה לצהריים, מצפה. אולי משום שאני הבת שלה, השיר הזה הוא כמו מתקרת סכין בלב, קמה בבוקר, מחכה לצהריים, זה חיים איומים, אבל בסופו של דבר כן הגיע תפקיד כלובית בעלילה, אם כי רק שמלאו לה 50. האוניברסיטה העברית החליטה אז להתיר לאנשים כמו אמי שבגלל נסיבות לאומיות כאלה או אחרות, אין להם תעודת בגרות, ללמוד שנה א', ואם יצליחו, להרשות להם להמשיך. היא התנפלה ללימודים של ספרות עברית וספרות השוואתית, למדה במרץ עם תלמידים צעירים ממנה ב-30 שנה, היא סיימה את ה-BA בהצטיינות והמשיכה לתואר שני. ספרה השני, כוכבים בוכים, ראה אור ב-1977, זה הספר הכחול הזה. אבל השעון כבר החלה לתקתק, היא כבר הייתה חולה בסרטן השד. בעצם סרטן שהיא די הזניחה את ההבחות שלו, כי כנראה היא לא רצתה להפסיד את השנים הנהדרות שפתאום הגיעו אליה. בפסח 1982 נפרדו ממנה, היא הייתה רק בת 58. על מצבתה חרטנו שורה משירה האחרון של בה, היחיד שבו רמזה לפרידתה צפויה מן העולם, ועל משאלתה להיות עננה לבנה שותה אור. היא לא כתבה בכלל לעשותה, לא כתבה על המוות, בעצם כאילו התחישה את הכל, וזה השיר היחיד. את השירים במעטפה החומה שהפקידה בידי, הפכו לספר השלישי, להיות עננה לבנה. על השאר שלו מודפס השיר כולו, והמילים להיות עננה לבנה מודגשות. כבר אז, אפילו בטרם הייתי מודעת לכך, החלו חיי לקבל כיוון שונה, כמו נחש שמשיל את אורו ומתחיל להצמח אור אחר. אולי מתוך שאיבדתי בה, הבנתי שאם לא אעשה צעד, חיי היחידים ירדו בטמיון ותמיד אהיה קרועה ומשוסעת. מצאתי זוגיות אחרת, החלפתי מקצוע, לעיתונות בעצם הגעתי רק אחרי מותה, היא לא ראתה אותי כותבת אף פעם. התחלתי לראיין סופרים ולסרטט בתנועות ספרותיים, וגם כתבתי, כמו ששני אמרה, כמה ביוגרפיות עם בן זוגי. גיליתי כי כמו אצל אמי, היצירה הספרותית בעיניי מפת נפשו של היוצר. ככל שינסה להרחיק את עדותו, להתעלות בחירות פואטית, להמציא ולתרות עלילות,
בכל זאת תמיד יפקעו ויפרצו ממנה העורקים האישיים, התת-קרקעיים בעוצמה שלא ניתנת להכחשה. תהיי המשוררת של חייך, מישהו יזכה איתך בדפים האלה, כתבה אימי באחד משיריה. באירוע השקת ספרה הראשון, הגדירה את האני מאמין שלה. רק חשיפה עצמית אמיתית של המשורר יש בסיפור. בהציגו לעין כל את בדידותו ומצוקתו ושמחתו, נעשות בדידותו ומצוקתו של הקורא תקופתו, ובדידות ובעד בבדידות, ולרגע אחד העצב שבעולם נעשה רך ומפויס מעט. ובאמת שוב ושוב מגיעים אלינו אנשים ששיריה דיברו אל ליבם. השחקנית גילה אלמגור סיפרה לי שבטקסי יום הזיכרון לחללי צה"ל, היא נוהגת לקרוא שיר של אמי שנכתב אחרי מלחמת יום הכיפורים. ראיתי אישה באוטובוס נוסעת עם ילדה חייל, והיא כמו ציפור ירויה מבפנים, נופלת ואין רואים סימנים, והיא שותה מלחמה. וחבר הכנסת חנן פורת, זיכרונו לברכה, ממתוני גוש אמונים, סיפר לי שהוא וחבריו אימצו את שירה של אמי החוב, שבו כתבה, אלי, עזור לי לזכור מה נתנו לי הבחורים בתש"ח, איך שאבו לי מים בנפשם מן הבור, ואני שתיתי ואחיה. לעולם לא אוכל להחזיר את החוב. וכמה שמחתי כאשר בשנה שעברה התקיימה בפרויקט בניהודה התחרות מילים ולחן, ולא פחות מחמישה יוצרים ציורים בחרו משיריה כדי להלחין ולשיר אותם. מדי פעם עוד נגדלים בין נערות המשפחה, טיוטות ושירים נוספים שלה. אחד מהם מצאתי ממש לא מזמן ועוד לא הספקתי אפילו להעביר אותו לפרויקט בן יהודה. אני אקרא את שני הבתים הראשונים שלו. אולי בעוד 70 שנה יושרו שיריי ברחבה. נער ילחש בלילה פשוט, שורה אהבה מפי, את בי נערה, ונערה מעולפת חלום, תלמד בהם, את הציפייה המתוקה כנשיקה. גבר ואישה מצופחים, אשר שואלי החיים רחלו בכל אוצרותיהם, יגלו בקוראם את שירי, מטבע אחת קטנה שאינה עוברת לסופר, ולא נגע ביד אדם, והיא תהיה טובה להם מכל זהב. עכשיו, בגלל שידענו מתוך ניסיון חייה של אמא כמה קשה ובודדת מלכת השירה, המשפחה שלנו יסדה את פרס החיים נגד לשירה, כדי לעזור למשורר או משוררת צעירים לפרסם ספר וללכת בדרך הלא פשוטה הזו. תודה. תודה רבה לרחל, תודה רבה לאילת על הדברים המרגשים תמיד. תמיד שאני שומעת אותך, אני מתרגשת מחדש על הקשר הבין-דורי הזה דרך השירה, אז תודה רבה שחלקת איתנו עוד קצת פרטים ועוד קצת מידע. באמת מרגע. רציתי להוסיף משהו, אם אני יכולה. בשמחה. בפרויקט בן יהודה, הוא כמו שאני אמרת, הוא באמת פרויקט משפחתי, כי גם שני ההורים שלי שם. אני בעצם נתתי רשות לפרסם את כל הרעיונות שלי עם סופרים, וכל הדיוקנאות, להעלות אותם לפרויקט. ובתי, ענבל ברנר, שגם נמצאת עכשיו בזום, בעצם הופכה להיות מתנדבת, מקפידה, שפרויקט בן יהודה כבר הקליד המאמרים של רחל אליאור, אז המעגלים נסגרים. בהחלט, יש פה הרבה מעגלים הערב, אני מקווה שנצליח להמשיך לגעת בעוד, לחשוף עוד רבדים ועוד רבדים כאלה, אז שוב תודה, ואנחנו נשמע עכשיו, אילת הזכרת את השירים שהולחנו, ואנחנו במסגרת תחרות ההלחנה אכן הולחנו שלושה שירים שונים. נדב הולנדר הוא אחד המלחינים שבחר להלחין שיר של רחל נגב. למעשה הוא שלח שלושה לחנים שונים לתחרות, ואף הגיע עם אחד מהם לסירייה הפותחת. אני אספר לכם קצת על נדב, אז בעצם זאת ההתנחתה המוזיקלית השנייה שלנו הערב, והפעם לשיר שרחל נגב קרא לי אהובתי. נדב הולנדר הוא מוזיקאי וקולנוען יליד קריית טבעון, הוא מייצרי הצגת התיאטרון והסדרה מייקל והמופע המוזיקלי אבי הזמר מחברי אלון עדר והלהקה, ומבימאי קומדית הימים הרומנטית חתולים על סירת פדלים. נדב הוציא את האלבומים מתת ועוגן, הכוללים שירים ולחנים פרי עטו, וכן את מגש הקצב, אלבום לילדים משירי נתן אלתרמן.
הולנדר, נדב לא הצליח להצטרף אלינו היום, אבל אנחנו נאזין לקליפ שהוא שלח לתחרות מילים ולחן, וכאמור, שירה של רחל נגב, קרא לי אהובתי. קרא לי אהובתי, אל תיבהר במילים הרמות. נחש לי יחידת חיי, אל תרתה במליצות. אל תחשוש, אל תחשוב על הבוקר באלפי סכינה. קרא לי בשמות חמים, חש לי יחידת חיי. עכשיו לילה, האלוהים נרדם, נוכל לקחת שלווה אחת בשלוותיו, לברותנו יחדיו. אמור לי תפילה, דבר אליי דברים פועים. קרא לי אהובתי, לחש לי יחידת חיי. אל תאיר את הבוקר הקר. קרא לי בשמות חמים, לחש לי יחידת חיי. קרא לי אהובתי, תיבהר במילים הרמות. לחש לי יחידת חיי, אל תיבהר במילים הרמות. קרא לי אהובתי, אל תיבהר במילים הרמות. לחש לי יחידת חיי. תודה רבה לנדב. ואני עוברת אל הדוברת הבאה שלנו. אני שמחה מאוד להזמין את דוקטור יושבה סמט שיינברג, חוקרת ספרות עברית. עבודת הדוקטור שהיא כתבה במחלקה לספרות עם ישראל באוניברסיטת בר אילן הוקדשה לחקר אפיטפים עבריים. האנתולוגיה, שירת ההשכלה העברית מבחר, שערכה יחד עם יהודה ויזן, יצא לאור בהוצאת דחק לספרות טובה בשנה שעברה. הספר הוא מבחר מקיף ויחיד מסוגו, המכיל מאות שירים שנכתבו בידי למעלה מ-160 משוררים ומשוררות בני תקופת ההשכלה. רבים מן השירים המובאים במבחר הזה לא נדפסו בשנית מאז הופעתם לראשונה בספרים ובכתבי עת במאות ה-18 וה-19. אחדים מהם שנתגלו במהלך האיסוף בכתבי יד לא נדפסו מעולם קודם לכן. דוקטור סמט שיינברג תיסה דברים על רחל לוצאטו מורפורגו. יושבה, הבמה שלך. שלום לכולם, שומעים אותי בסדר? תתקרבי עוד טיפה אם את יכולה, שנשמע אפילו... תראה עכשיו בסדר? כן, יותר טוב. אז אני אדבר על המשוררת העברית המודרנית הראשונה, רחל מורפורגו. תוכלו למצוא אותה בפרויקט בן יהודה תחת השם רחל לוצאטו מורפורגו. אני לא בטוחה שהייתה מסכימה לתוספת הלוצאטו, כלומר זה קצת מעניין מי היה אחראי על התוספת הזאת בפרויקט בן יהודה. בעשר דקות או קצת יותר אין לי אפשרות להספיק שני דברים, אני צריכה לבחור אחד. התלבטתי בין שני עניינים. העניין הראשון שהתלבטתי ודחיתי אותו על הסף, היה איזשהו ניסיון להיכנס לפולמוס שהתעורר סביב המשוררת הזאת, רחל מורפורגו, ביחס לשאלה אם היא הייתה בסך הכל קוריוז,
או שהיא הייתה משוררת רבת ערך בספרותנו. כאמור, אני בוחרת לא לעשות את זה כאן. מה שאני כן רוצה לעשות היום כאן ביחד איתכם, זה להקדיש את הזמן הקצר שיש לנו לגיבורה הראשית של יום האישה הבינלאומי, וזאת היא תקרת הזכוכית. את תקרת הזכוכית אני רוצה לבדוק פה ביחד איתכן ואיתכם, ולשאול כמה שאלות על תקרת הזכוכית הזאת, ואיך היא בדיוק חוסמת או מאפשרת במאה ה-19 בקרב נשים כותבות, או בקרב אישה אחת כותבת עברית. אז קצת על רחל מורפורגו, מה שאפשר ככה להגיד על קצה המזלג, היא נולדה בשלהי המאה ה-18, בשנת 1790, בת למשפחת לוצאטו המיוחסת, אריסטוקרט, משפחה מאוד אריסטוקרטית, אצולה אינטלקטואלית בטריאסט, שזו עיר נמל באיטליה. ורחל מורפורגו, מבחינת הייחוס שלה, סבא שלה היה משורר, יצחק לוצאטו, איפשהו שם בשושלת יש גם את הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, בן דוד ראשון שלה, והצעיר ממנה בעשור היה שדל, שמואל דוד לוצאטו, ובסך הכל היא גדלה באווירה תרבותית מאוד מאוד מתקדמת, משכילית מאוד. יהודי הנמל שיושבים בטריאסט הם יהודים שנחשפו להשכלה מוקדם יחסית, ומחנכים גם את הבנות שלהם להיות משכילות, אבל השכלה שבנות זוכות לה בשלב הזה, בקרב יהודים בטריאסט, היא בעיקר השכלה כללית. הן לומדות איטלקית ולומדות גם גרמנית, לומדות מה שיעזור להן בתחום ההשכלה הכללית. ורחל מורפורגו היא מקרה מאוד מאוד מיוחד של אישה או נערה צעירה, שמתוך איזשהו כוח פנימי או דחף אדיר, ביקשה לעצמה להתגדר בתחום המאוד גברי של לימוד תורה. מגיל 13 או מגיל 14 היא משתתפת בשיעורים הפרטיים של האחים שלה, והיא לומדת משנה, ואחר כך לומדת גמרא, ואחר כך נחשפת גם לזוהר ולכל מיני טקסטים קבליים, אבל לאט לאט היא מכשירה את עצמה להיות תלמידת חכמים ממש. וזה דבר נורא נורא מפליא, ונורא חסר, זה דבר שמאוד לא מאפיין נשים בתקופה הזאת, ויחד עם העניין הזה, היא מביאה איתה עוד שתי הפתעות גדולות מאוד. ההפתעה הראשונה היא כל מה שקשור לסגת הנישואין שלה, שזה סיפור ארוך ומסועף, אני אזכיר אותו כאן קצת ממש על קצה המזלג. היא סרבנית נישואין. בתקופה ובגיל שזה היה ממש תופעה מוזרה וסינגולרית לחלוטין, היא בררנית מאוד, היא בשום אופן לא מוכנה לשמוע מה יש להורים שלה לומר, היא רוצה למצוא לעצמה את השידוך שלה, וזה מגיע עד כדי כך שהיא עומדת ברווקותה המון שנים, באיזשהו רגע נתון בזמן היא מקבלת שדל, משמואל דוד לוצאטו, בן דודה, היא מקבלת איגרת נזיפה, כתובה כסונט, אם תרצו סונט נזיפה שהוא כותב לה, ובסונט הזה אני אקריא אולי שורה אחת ממנו, הוא כותב לה, מי זה תופו בת כוח, אלמת חיל, כיתך ליבה בטיח ובמו חופר, מאוס כל בחור טוב עושה חיל, כן? למה את בררנית כזאת? והיא לא פריירית, היא מחזירה לו בסונט משלה, ובסונט משלה היא מספרת סיפור, וכך היא כותבת, מצאתי הפעם נער בן חיל, לא יחפוץ במוער או אשכול כופר, תשימו לב שהיא עונה לו במטבעות לשון שהוא תובע לה, בוחר יחס קשר מהון וחיל, אך לא רצו הוריי, לא אהבו כופר, לתת בקשתו עם כוח חיל, תחו ליבם בטיח ובמו כופר, לזאת פרק, אמור אומר, הסקט משיח, לא אנסה לעד, אף אם משיח. כן, הטינג'רית הסרבנית הזאת מצירה הצהרה די רצינית, אני לא,
לא מתכוונת להתחתן, אפילו אם המשיח יגיע. חילופי האיגרות האלה, או הסונטים האלה, שהם מצטחצחים זה בזה, נתפסו אחר כך, בשלב הרבה יותר מאוחר, בכוכבי יצחק, שזה היה כתב העת המשכילי של האימפריה האוסטרו-הונגרית, ויהודי איטליה, יהודי טריאסט, בוודאי היו חלק מהדבר הזה. ומה שמעניין הוא שהסאגה הארוכה הזאת מסתיימת בנוקאוט של מורפורגו, היא מתחתנת בסוף, אבל בגיל 29, שאני לא צריכה לסבר את אוזניכם, זה בוודאי עניין רציני מאוד לעמוד ברווקות עד גיל כזה באיטליה של ראשית המאה ה-19, והיא מתחתנת עם בחור שהיא בוחרת לעצמה, ועם יעקב מורפורגו שהיה סוחר, לא מתאים לה, אני מניחה שלא מתאים למה שההורים תכננו לה, אולי כן, לא ברור, אבל היא, כשהיא מתחתנת, היא פוצחת בשיר וכותבת את אחד השירים היותר מוכרים שלה, תודה לאל נורא, לא עוד אהיה שוממת, אשליך את כל מורה, לא עוד אהיה דוממת, בחור יפה עיניים, יהיה פאר ראשי, נתן אדון שמיים שאהבה נפשי. מעניין לחשוב על זה שנורא חשוב לה להדגיש שהוא נורא שהוא יפה עיניים. האמת היא שהניסויים האלה לא... האמת היא שאין לנו שום דרך לדעת מה קורה בחדרי חדרים, אבל ממה שקסטיליוני, הביוגרף של רחל מורפורגו הראשון, כותב עליה, אפשר להסיק שזה לא... נאמר את זה בעדינות שהיא לא ממש שמחה במסגרת הנישואין שלה. ילדה לו שלושה בנים ובת, לא נישאו, ארבעה. הייתה איזו כללה שרבצה על המשפחה. וזה הסאגה הראשונה והמפתיעה בחיים של האישה המיוחדת הזאת. הסאגה, או אני אפילו לא רוצה לקרוא לזה סאגה, אבל העניין השני והמפתיע, והוא מפתיע בכל קנה מידה, הוא שהיא כתבה שירה, ושירה עברית, כי שירה איטלקית כנראה במעמד מסוים של אצולה איטלקית או של אינטלקט איטלקי מסוים, זה היה קיים. אני מניחה שנשים החזיקו מחברות וכתבו כל מיני שירים כמנהג הזמן והתקופה, אבל שירים עבריים זה ממש חידוש גדול, ולא רק החידוש שהיא כתבה אותם, אלא גם פרסמה אותם בכתב העת כוכבי יצחק שהזכרתי קודם, בתיווך של שדל, ואז קורה דבר מאוד מעניין, ואליו אני בעצם חותרת. לנסות לברר איך נראית תקרת זכוכית של אישה במאה ה-19 שיש לה אספירציות בתחום של הפרסום, אבל, וזה אבל גדול, היא לא אחות של שייקספיר, כמו שלימדה אותנו וירג'יניה וולף, יש לה באמת פריבילגיה לפרסם ולהתקבל, וגם אפילו להיות אהודה מאוד, אבל תקרות זכוכית מסוג מטעתע מאוד וממזרי מאוד, יש לה. ואותם אני רוצה להכיר לכם בקצרה. בזמן אמת, השירים שלה מתקבלים בהרצה אדירה. על כל שיר שהיא מפרסמת בכוכבי יצחק, שלושה שירי הלל ושבח בתגובה מקרב כל מיני משכילים ומשוררים שמפרסמים. אבל תראו איך זה נראה, אני אנסה להקרין פה מצגת קצרה. תראו איך נראים שירי שבח של משוררים שעונים לה או שמגיבים על הקסם הזה של אישה כותבת. אנחנו לא נקרא כמובן את כל השירים ואני הדגשתי משפטים קצרים. גטינארה מקזלי, יש לו שם איטלקי מהמם, היה רב ומשורר עברי וכתב אל המשוררת העברייה רחל מורפורגו באחד מגיליונות כוכבי יצחק בתגובה לפרסומים שלה, שיר הלל כזה בנוסח התקופה. אני הדגשתי לכם כמה שורות, למשל, מופת אלוהים זה מעין כמוהו היום בישראל, לראות בואו כל אוהבי תורת ושפת עם עבר, אישה תסובב גבר. התחושה היא שהוא נורא מופתע מהרעיון הזה שאנשים, אישה כותבת בעברית, אל תפספסו את הבואו תראו, בואו תראו איך זה נראה, חיה מוזרה הזאת, קצת כמו זה,
גן חיות הוא יותר לכאן סביבה, אישה תסובב גבר כפרפרזה על נקבה תסובב גבר מירמיהו, זו דוגמה אחת קטנה. דוגמה שנייה, מנדלשטרן, העורך המיתולוגי של כוכבי יצחק, מאוד אהב שרחל מורבורגו מפרסמת אצלו, בגלל שכל פעם שהיא נתנה לו שיר לפרסום, אז היה הרבה בז, הייתה הרבה התעניינות בתופעה הזאת של אישה כותבת עברית. וכשהיא מדי פעם התעצלה, או לא שלחה שיר, או שתקה, זה הבהיל אותו. ובתור עורך הוא דרבן אותה לכתוב, אבל איזה מין דרבון זה, שימו לב איך הוא נוקט ברטוריקה מאוד מאוד מעניינת, שאול ישאלו באבל קוראי, בעין נחמה, איה הוד משוררת, אי טל ים מורדת, והוא שואל ככה בשאלה רטורית, האם רחל הקרה עמדה פתאום מלדת? מדוע נדמת פתאום לרחל נעלמה? כן? כשהמשוררת העברייה הראשונה חובה משבר כתיבה או שתיקה למשך זמן מסוים, אז הדימוי הראשון שעולה לבעל כוכבי יצחק זה רחל הקרה עמדה פתאום מלדת. זה מעניין לראות את הדבר הזה. התגובה הכי מעניינת בעיניי, אני חושבת שקלוזנר מונה משהו כמו 11 שירים שנכתבו רק בכוכבי יצחק, אולי 10-11, נורית, אני רואה שאת מנענת בראש, אז אם יש לך מידע אחר, אבל מונה מספר די גדול של שירים שנכתבו לכבודה של מורפורגו, ווינקלר, שהיה משכיל מטרנסילבניה, אחד מראשוני משכילי האזור, מקדיש לה שני שירים. אחד מהם הוא מכתם קצר, שאולי אם נספיק נדבר עליו, אני לא חושבת שנספיק. השיר השני, שגם אותו לא נקרא במלואו, הוא שיר שמעניין אפילו לראות את הלשון שבה הוא נוקט, ועוד יותר מעניינות הערות השוליים של השיר הזה. אתם רואים פה את הבית הראשון שפותח במילים, אחות לנו קטנה ושדיה כמגדלות, בפרפרזה על הפסוק משיר השירים, אבל קודם כל, תהילה לרחל, ותשימו לב להערה שהוא מוסיף כאן, היא האישה הנפלאה, אמרת רחל וצאטו, אשת מורפורגו, אשר הסירה סמלה, סמלת נשים מעליה, ותעד בגדי חמודות עדי אנשים, לשיר במקלות ובחוץ תרון השירי קודש, להלל ותתנבא ולא יספה. כן? הייתה איזה מין, לרגע אחד בא, הפציע בתולדות הספרות העברית והשתתקה. תשימו לב, הסירה את סמלות הנשים ותעד בגדי הנשים. ואז, אחות לנו קטנה ושדיה כמגדלות, לילד מסכן שפת עבר, תרוג חליפות סמלות, תעניקה ודבש וחלב כאם נאמנה, בזמרת פיה תעוררהו והקיץ הנער, מפרי ידיה ילבש עוז, לא יבוש בשער, וכן תעשה לזרו מדי שנה בשנה. יש פה תיאור של העובדה שהיא ככה מרוממת את השפה העברית. אבל אני רוצה להפנות אתכם פה לעוד איזה עניין קטן, מנשים באוהל תבורך רחל היקרה, כי מכל בנות חיל עדי חנה העקרה, לא ראיתי חגילך את אשת פלאות, יען כי חדה להיות לך אורח כנשים, ילדת ילדי שעשועים וזרע אנשים, וזאת לא האמין השרה גם במלאכי צבאות, כן? חדה להיות לך אורח כנשים הזה שהוא קצת טעון, הוא לא קצת טעון, הרבה טעון, הוא מאיר על העניין הזה דרך נשים לבלות ימיהן בדברי הבל ורות רוח, ולא ברור מה עדיף, האם עדיפה ההערה שלו שככה מרחיקה את הביטוי אורח כנשים מפשוטו, או שאולי בכלל עדיף לחזור לכוונה המקורית, כאשר אולי, אני מציעה ככה בעדינות, הוא רומז לזה שרחל מורפורגו מפרסמת את השירים שלה רק בשלב מאוחר מאוד, לקראת שנות ה-60 לחייה, לעת זקנה, ויש פה איזה מין משחק כזה עם האורח כנשים. אני ממשיכה רק לספר בקצרה מה
הטכניקה שנוקט וינקלר בשיר, בשיר הלל, הספק מהלל, ספק מסתלבט הזה שלו, אני חושבת שהוא שיר מאוד מעניין, בגלל שהוא מקדיש כל בית לאחת ממשוררות המקרא, או לנשים החשובות של המקרא, ובכל בית הוא מצליח להתגולל על האישה המקראית, כדי להוציא את מרפורגו מהוללת יותר. למשל, שרה לא האמינה במלאכי צבאות שאמרו לה שהיא יולדת בן, אבל רחל כן מאמינה, או למשל, אני נותנת פה פרפרזה מהירה, רבקה נשאה מעט מים והשקטה את כל העדרים, אבל רחל לבדה משקה את כל חכמי הלב, או רחל, תשימו לב איך הוא כותב על רחל אימנו, זה מאוד מעניין, רחל ביקשה מאישה לתת לה זרע, כנשי המון עם, קצרי שכל וגדלי פרה, ביקשה בחורי אף גם את נפשה לקחת, כן, אבא ליבנים ועם עין מתה אנוכי, ואת הרית וילדת ואין איש איתך בבית, ילדת נטעי נאמנים כגפן הזית, ירבו לכל חך כשמן המרקחת, כן? רחל הייתה אלימה קצת, כמו קצרי השכל בדרישות שלה, ואת הרית וילדת לבדך. לאה חילקה את הדודאים שלה רק לאחותה, ואת, או הפוך, לקחה אותם מאחותה, ואת חילקת דודאייך לכל איש. אחר כך מרים הוא מאשים אותה בחוסר מקוריות, מרים העתיקה את שירתה מאח שלה, ממשה, את מביאה לנו שירים מקוריים, כך הוא עובר אישה אישה, ומוצא את הכבץ הזה לעשות סביב איזה מין חיסרון מסוים באישה המקראית, כדי להלל את רחל מרפורגו. אני זונחת רגע את וינקלר ורצה ב... טבע, אנחנו חייבים לקצר, כי... אוקיי, בסדר, אז אני רק רוצה להראות לכם דבר אחד אחרון, שמאוד מעניין. מסע של דוב סדן, אנחנו קפצנו למאה ה-20, מסע של דוב סדן שנקראת עוגב רחל, מאוד מעניינת, אחר כך התפרסמה בספר המסות שלו, אבל תשימו לב, אנחנו אפילו לא נקרא אותה, אבל רק תשימו לב בתוך למרחב איפה היא משובצת. בתוך איזה הקשר ויזואלי או הקשר של של הטקסט, אנחנו רואים פה את המדור של לאישה ולבית, מבחר תשורות לחג, מבחר שריגים, הצעות של קוראותינו, רק חסר שיהיה פה איזה מתכון או משהו, ובתוך הדבר הזה מסע רצינית מאוד, אולי אחת המעניינות ביותר שנכתבה על רחל מרפורגו, שכתב דוב סדן, אבל המסגור הוא מאוד מעניין כאן. אז אני מסיימת את הדברים שלי במשפט סיכום, ורוצה לומר שבזמן אמת רחל מרפורגו התקבלה בהתלהבות אדירה, ובהתרגשות על ידי המשוררים שפרסמו במיליה הספרותי שלה, אבל גם כשהם מגיבים לה, הם מגיבים לה בעיקר מתוך חשדנות מסוימת, או מתוך איזושהי התייחסות למימד הקוריוזי שבה, גם בקרב חוקרים שבמהלך המאה ה-20, כמו קלוזנר ואפילו סדן ושלונסקי, מי שלא התייחס אליה, תמיד תהו על השאלה אם היא קוריוז יותר משהיא משוררת רצינית או שהיא לא, ורק בעשורים האחרונים ממש, ואולי כאן חייבים להזכיר את המונוגרפיה המונומנטלית של טובה כהן, עוגב נעלם, רק בעשורים האחרונים היא זוכה לאיזושהי התייחסות, ככל שמתפתח החקר המגדרי, זוכה לאיזושהי התייחסות אחרת, חדשה, שבוחנת את המיקום שלה על רצף השירה העברית. לא תמיד ההתייחסות הזאת היא הוגנת לטעמי, לדעתי היא הרבה פעמים מאדירה אותה יותר ממה שהיא, אבל אני חושבת שאת תקרת הזכוכית אנחנו יכולים לראות מתמוססת לאט לאט בעשורים האחרונים. וזהו. דוקטור יושבה סמט שיינברג, תודה רבה על שהפכת חיים בדמות ההיסטורית המעניינת הזאת, כולנו החכמנו, ואני עוברת לאחרונת הדוברות שלנו הערב, שאני אגב מתרגשת כל כך ובאופן מיוחד להציג, כיוון שהיא אחת המשוררות והפזמונאיות האהובות ביותר עליי, וכמובן על עוד רבים ורבות מכל מי שחי פה בארץ וכמובן בתפוצות, רחל שפירא. רחל נולדה וגדלה בקיבוץ שפעים, היא עסקה בהוראה בקיבוץ כמורה לחינוך מיוחד,
ולאחר מכן כמורה באולפן עברית. שיריה השתתפו בתחרויות זמר והולחנו על ידי מלחינים ידועים, ביניהם יאיר רוזנבלום ונחום הימן, ובוצעו כמובן על ידי זמרות שונות כמו חווה אלברשטיין, אילנית, רוחמה רז, ירדנה ארזי, ריקי גל, מרגלית צנעני ועוד רבות, וכן הרכבים מוזיקליים שונים. רחל היא אחת הפזמוניות הפוריות בארץ, רבים משיריה הפכו לקלאסיקות שמלוות את הפסקול של התרבות העברית, ולשמחתנו כי רבה, היא בחרה להעניק רשות פרסום לכתביה לפרויקט בן יהודה ממש בשנה שעברה, ואנחנו עדיין נרגשים מכך מאוד. רחל, תודה רבה שאת איתנו היום, הבמה הווירטואלית שלך. שלום וערב טוב. יום האישה הבינלאומי, 8 במרץ, הוא גם יום פטירתה של אמי. ואני מציינת את זה כי תמיד בתאריך הזה אני נזכרת גם בנסיבות הולדתה. אמא שלי נולדה בארץ, ומסיבה לא ברורה, כשהיא נולדה לא רשמו אותה. ובשנים הראשונות לחייה לא הייתה לה תעודת לידה. ורק כעבור שנים אחדות, כשנולד אחיה, שנולד סוף סוף בן לאחר 4 בנות, רשמו את שניהם כתאומים. והמרחק הזה בין התאריך הנעדר והפרידה מן העולם, דווקא ב-8 במרץ, לטעמי יש בו סיפור. אבל אני אתרכז ברכישת הקריאה וחוויית הבילוי בספרייה, כחוויה מכוננת בחייה של ילדה בקיבוץ, אי שם בשנות ה-50, הילדה שהייתי אני. סמוך בסביבות גיל 6, קיבלתי דרכון, דרכון לעולם, דרכון לחופש, אומנות הקריאה. את הצעדים הראשונים עשיתי בכוחות עצמי, והמקראה שלי היה הלוח הגדול, לוח סידור העבודה, שהיה תלוי בכניסה לחדר האוכל, ובו נרשמו מדי יום כל מקומות העבודה וכל השמות של החברים וחברות ששובצו לעבודה באותו יום. ואני נהגתי ללכת כל פעם אחר הצהריים ולפענח שמות נוספים מה כתוב בלוח הזה. השמות של הגברים היו יחסית קלים, יהודה, דוד, יעקב, ולבלה, לא נורא. אבל השמות של החברות, נשים שבאו ממזרח אירופה, והביאו איתן את השמות הגלותיים, שפרינצה, מנדלה, סלוויצ'קה, חיירוכל, אחרי 20 שמות כאלה, כל התנועות וכל היצורים, שלי. אבל אז כשכבר קצת השתלטתי על הלוח, התחילה לבצבץ התודעה המגדרית שלי. כי מה ראיתי? איפה עובדים גברים? איפה עובדות נשים? מי מנהל את העניינים? מי מזכיר, גזבר, קניין, מרכז? בסוגריים, כמובן שהיום זה השתנה. והיה שם סעיף אחד קסום ומסתורי שקראו לו גשם והפרעות. איזה מין עבודה הזאת? זה אנטי ענף, כי זה היה שם קוד לימי עבודה שבוזבזו ולא יצאו לפועל. גשם זה בנים, ירד גשם, היה בוץ בשדה, לא יצאו לעבודה. אבל מה זה הפרעות? הפרעות זה שמות של נשים. הפרעות זה כל הנושאים שקשורים בצנעת הפרט. ולכן הם רשומים על הלוח בחדר האוכל. מכאן הקריאה שלי מאוד השתכללה, ואז הבנתי שבשפעים יש 3 ספריות. יש ספרייה של בית הספר, יש ספרייה עיונית, ויש ספרייה, הספרייה למבוגרים. הספרייה בשפעים הייתה במגדל המים. המבנה הארכיטקטוני האייקוני הזה, שהיום תמיד רשומה שם ציטטה משיר שלי, וזה תמיד משעשע אותי. ושם הייתה הספרייה, והצירוף הזה, שתחשבו למעלה, היה חדר הנשק. בקומה התחתונה היו הספרים.
הצירוף של נשק, ספרים ומים, הוא פשוט היה כל כך מופרך, אבל האמת, שהוא תפקד הרבה שנים, ורק אחר כך הייתה איזו דליפה, ופינו את הספרים שם. ואני התחלתי להתגנב לספרייה של המבוגרים, להסתובב שם ככה בין הדמויות שמחליפות שם ספרים, ובאורח פלא, עד היום אני לא מבינה את זה, הסופרנית שאוהבת סדר ומשמעת, הפשירה לקראתי, ולאט לאט הרשתה לי, הייתי ילדה, הרשתה לי להחליף ספרים בספרייה של המבוגרים. לקרוא ספרים, איזה עולם, לשקוע בקריאה, להיסחף בקריאה, להתרכז בטקסט כתוב, מסביב יהום הסער, אבל מי שאוהב ספרים יודע, לא חשוב, אני והספר אחווה. ולא רק שהרשתה לי להחליף שם ספרים, אלא הייתי הילדה היחידה, אני חושבת בשפעים וביקום, שהגילתה לי בסוד איפה היא שמה את המפתח, והרשתה לי לבוא לספרייה שלא בנוכחותה, ושלא בנוכחות מבוגר אחראי. עד היום אני תוהה אם ידעתי להעריך בזמנו, כמה אצלי וכמה נועז היה המעשה הזה, אני חושבת שהיא לא התייעצה לא עם הורה ולא עם הורה, היא פשוט לא עמדה בפני חדוות הקריאה ותאוות הקריאה שלי. וזה היה עונג צרוף. אני, אם היו שואלים אותי, רציתי לגור בספרייה. תחשיבו, זה היה מבנה עגול, זאת אומרת, כשהיית שם, היית באמת מוקף ספרים, והיו שם המון ספרים, אני לא יודעת, לא מבינה איך ביישוב נידח הזה את השפעים, יישוב קטן, איך הצפיקו לצבור כל כך הרבה ספרים, ויש שם ספרי ילדים ונוער, ספרות מתורגמת מכל העולם, צרפתית ורוסית ואנגלית, ספרות עברית. באמת, היום זה נראה לי פשוט, אולי ההישג הכי גדול של התנועה הקיבוצית, שאנשים שם קראו ספרים, והיו להם ספרים בבית, והיו להם ספריות. ואז אני, בספרייה הזאת, מוקפת ספרים, מבלה עם ספרים. מה זה לבלות עם ספרים? עוד זה לשוטט. להוציא ספר, להסתכל בו, לקרוא מה כתוב על הכריכה האחורית, לדפדף, לעיין, לרפרף, לעלעל, כל המילון הזה שקשור בלהיות עם ספר, וכמובן לקרוא. ומה היה בספרים? תראו, היו חיים לא פשוטים. מה היו שם? ילדות במצוקה, משפחות במצוקה, נטישה, עוני, רעב, קשיי הסתגלות, אימותים, מרדנות, גשם והפרעות. עכשיו, אני לא חושבת שבילוי עם ספרים מחליף חברה אנושית, באמת לא. אבל הדמויות שפגשתי בספרים היו להם חיים פנימיים, היו להם רגשות. היו להם רגשות סותרים ותיארו אותם בספר. היו להם שאיפות שהם הביעו אותם. הם לפעמים נכשלו, אבל הם לפעמים גם הצליחו. ומשהו מזה לא היה דומה לחיים שלי, שם אף אחד לא חי בקיבוץ. אבל במידה מסוימת הם הפכו אחיי ואחיותיי לנשק. ואני יכולתי לראות אותם, ויכולתי לשמוע אותם, כי אני מאוד אוהבת את הקוליות של העולם, את הצליליות שלו, ולכן הענקתי קול גם לאנשים האלה, הדמויות מהספרים. ומשהו מזה דבק בי גם כשיצאתי החוצה מעולם הספרייה, והתבוננתי באנשים אמיתיים שנעו שם, בעיקר המבוגרים. המבוגרים היו חידה בעיניי, בעיקר בגלל זה שהם קבעו את החוקים. ואני רציתי להיות גדולה, כי רציתי להשתתף בקריאת החוקים. ושמתי לב שיש להם שפת גוף ושפת פנים, אבל משהו בשפה המילולית, משהו חסר. כי אנשים לא אומרים מה שמרגישים. יש פער עצום במה שמבטאים כלפי חוץ, ויש תראו, זה מעמסה לילדה הצעירה להבין, לתפוס את זה. ויש
עולם שלם, זה מודחה ולא בא לידי ביטוי. והייתי יושבת, הייתה לי פינה כזאת, שאני קוראת לה היום פינת התבוננות ומחשבה, ומרוא אהבתי לחשוב ולעקוב אחרי תנועת המחשבה, ואיך אני עוברת מרעיון לרעיון. התחלתי לנסות לנסח מה זה העולם הזה שלא מגיע לידי ביטוי. וצריך לזכור שאני גדלתי בתרבות על סף תענית דיבור. זה לא היה מקובל להתוודות, לדבר על עניינים אינטימיים, אפילו להגיד דבר שלא מקובל. זה לא דומה למה שאנו חיים היום, שזה תרבות ככה ספק וידועית, ספק פטפטנית. זה היה באמת עולם אחר לחלוטין. חשבתי שאני שומעת את זה, שאני שומעת דברים שאנשים לא אומרים. אחת הסצנות הכי אהובות עליי בקולנוע, שראיתי אותה לפני שנים די רבות, ויכול להיות שאני קצת ממציאה, אבל אני חושבת שאני זוכרת אותה היטב, היא לקוחה מהסרט סרטו של וים ונדרס, מלאכים בשמי ברלין, ושם מסיפור המסגר הוא שני מלאכים שיורדים מהשמיים, מתבוננים בברלין החצויה, ואנשיה, ובסצנה שמדובר בה הם מבקרים בספרייה הציבורית של ברלין. בשעת לילה ספרייה ריקה, והם עומדים בראש גרם המדרגות, הם תמיד עומדים במקומות גבוהים, ומקשיבים. וחלל הספרייה מתמלא במשפטים, שכנראה האנשים שהיו בבוקר בספרייה, חשבו אותם, הם אפילו לא איזו להגיד אותם. ובשבילי זה היה סרט דוקומנטרי, כי זאת הייתה החוויה שלי, שהאוויר טעון מילים שמישהו חשב אותם, אבל הם לא כל כך נאמרו. ואני רוצה את הפסקה האחרונה של על אהבת הספרייה ועל אהבת הספרים, ודרך אגב, אם נחזור למסוע או לשוטט בעולם, ההמלצה החמה שלי לבקר בספריות ציבוריות. אני הספקתי לבקר בספרייה של ברלין, ולא היה לי כרטיס קורא, אז לא כל כך בהתחלה לא נתנו לי להיכנס, אבל כמו שאפשרתי את הספרנית, את הספרנית יוכבד, גם הספרנים בספרייה של ברלין נתנו להיכנס, יצרנו קבוצה כמוני של שוחרי הסרט, ועשו לנו סיור פשוט נהדר, וראינו שיש שם לא רק גרם מדרגות אחד, אלא הרבה מאוד, וקשה לאתר איפה הם עמדו, אז עובדו מלאכים האלה, וכמה שנים אחר כך פינו את הספרייה הזאת, והסתבר שהגג שלה עשוי אסבסט, והוא סיכן את הקוראים. את הדברים שלי אני רוצה לחתום במעין פינה לספרים הישנים. ואני גרה בפאתי הקיבוץ, זאת אומרת שזה בקצה השכונה, סמוך לאזור התעשייתי, וסמוך לפח ההשפעה של השכונה, שהוא, תאמינו לי, אזור שוקק חיים ומסחר לכל דבר. כיסא צולע, טוסטר ישן, שמים ליד הפח, תמיד יש מי שחומד אותו, לוקח אותו הביתה. ותקופה מסוימת, התחילו להביא על הפח הזה קופסאות ענקיות מלאות ספרים, שכנראה פינו אותם חדרים של חברים שנפטרו, חברים שעזבו, את הספרים האלה אף אחד לא חמד, והם נשארו שם מופקרים לרוח ולגשם, והמראה הזה שזר לי את הלב. וכתבתי על ה... אתם יודעים, העליבות היא גם נושא לכתיבת שירים, לא רק היופי. ואני כתבתי על זה שיר, אני לא יודעת אם ההנהלה תאשר לי לקרוא אותו. יש אישור מהנהלה? תמיד, תמיד. אז השיר שנקרא ספרים, וזה הולך ככה. כלים סדוקים בין בקבוקים ושקיות קועות, וכמה חפצים זרוקים בגל, הגורטאות, וביניהם מבוישים ספרים לא חדשים, ספרי הגות, ספרי שירה, שאיש כבר לא יקרא,
ועד אתמול היו ספרים שחייבים להיות בשיקונים של ההורים בכל הספריות, ספרי מדע ואגדה וקובץ כל כתבים, משלי שואל וחסידה, דברי ומכתבי מבוישים, מגורשים, דחוסים בקופסאות, ספרים לא חדשים בגל הגרוטאות. ועד אתמול היו שמורים, עצור והסתכל, איך בספרים של ההורים הרוח מעלעל. ספר היובל, הל ערב חובל, כל פלאי תבל. תודה רבה, ותודה רבה לאנשי ונשות הפרויקט, פרויקט בן יהודה, על העבודה הנהדרת והמופתית שהם עושים. תודה רבה. תודה רבה, רחל. היה פשוט באמת מרגש לשמוע קצת מזיכרונות הילדות שלך והרחם. אני ממש מדמיינת את אמת המים הזאת, את מגדל המים הזה, כמו סוג של רחם ספרותי כזה שגדלת בתוכו. אז תודה על המילים ותודה על השירים. ואנחנו חותמים את התוכנית האמנותית שלנו הערב עם ההזנה לשירלי זמיר אלבז בלחן לשיר של רחל שפירה. וזה השיר אשר זיכרת בפרס חביבת הקהל בתחרות ההלחנה שלנו מילים ולחן. שירלי, קצת על שירלי. שירלי היא תושבת חולון, היא נשואה לאשר ואימא להראל, הדר ועמיתי. היא זמרת, יוצרת ומטפלת באמצעות מוזיקה, ולאורך השנים עבדה והופיעה כסולנית סופרן, יחד עם יוצרים שונים ובהם המלחין יאיר רוזנבלום ששמענו עליו מקודם, זיכרונו לברכה, רוני וייס, יאיר שרגאי וקובי אושרת. בשנת 2007 היא הוציאה את דיסק הילדים שלום ליום, ומשנת 2013 היא מופיעה ברחבי הארץ עם הופעה הכולל שירים מקורים. כמטפלת באמצעות מוזיקה, שירלי נפגשת עם מגוון אוכלוסיות בעלות צרכים מיוחדים, ויחד עם המוזיקה מסייעת להם ליצור שינוי חיובי בחייהם. בין היתר היא מתמחה בכתיבת שירים ככלי טיפולי. שירלי זכתה, כמו שציינתי, בפרס חביבת הקהל על השיר שהלחינה, משהו כמו עדינות, ואת שירתה מלווה אודי אהרוני על הגיטרה. אני, לפני שנאזין לה, שירלי, אנחנו נשמח אם תגידי כמה מילים. שירלי הצליחה להצטרף אלינו היום. שירלי, הבמה שלך. ערב טוב. אני באמת מרגישה זכות גדולה לקחת חלק בערב הזה. תודה אישית ונרגשת במיוחד לך, רחל שפירה היקרה. מבחינתי את השראה גדולה. מבחינתי באמת השירים שלך ליוו אותי לכל אורך מי בעצם תקופות ילדותי ועד עצם היום הזה, ואת אחת המשוררות שהכי פורטות על הנימים מבחינתי. אני חושבת שהיכולת שלך לתאר קשר, יחסים, בשילוב של רוח, של ישירות, של תעוזה, של אומץ, באופן כל כך מחובר וכל כך עמוק, לקחת דימויים מהיומיום בעצם, מסיטואציות יומיומיות, ולתת להם ניחוח מבחינתי של קדושה, להכניס אותנו באופן ככה בלתי אמצעי כמעט למרחב כל כך קרוב של קרבה ואינטימיות, זה משהו שאני לא נתקלת בו בהרבה שירים. אז מבחינתי, כשאני ככה נקראתי לאתגר להלחין שיר של משוררת, לא היה לי ספק שאני אחפש את השיר הזה בכתבים שלך, ואכן מצאתי אותו בשיר, בעיניי אחד השירים היפים, הטקסטים היפים, שנקרא משהו כמו עדינות. רק אני אתן דוגמה למה שאני מדברת, על קטע כל כך יפה מתוך השיר הזה. אחד הבתים, רחל, את כותבת, בו כאילו מידותיך נמו, כמו בשקע הקורסה הנוחה. זה כל כך יפה, זה כל כך יומיומי, כל כך מפעים בו בעת, עד כדי שממש אפשר לתאר, לדמיין
את הסיטואציה הזאת, אני ממש יכולה לראות אותה כמו בסרט לנגד עיניי, ובאמת זכות גדולה, ואני מקווה שתהנו מהשיר. אני רוצה גם להגיד תודה שוב לאודי אהרוני שמלווה אותי, הוא השותף המוזיקלי שלי, הוא גם מלווה אותי בגיטרה, ומקווה שנחזור להופיע כמו פעם. תודה רבה שירלי, ושירלי השנייה שלנו הפעם משתפת את השיר. צהריים ריח חוצות ילווה אותך בוא כאילו מידותיך נעמו כמו בשקע קורסה נוחה בוא אחרי הביקורת ואחרי הבצורת ואחרי השנינות בוא לא בוטה לא כשעורף מפוקח ועצור ועייף ורחוק משלמות בוא עם מטען של שברון לב ומשהו כמו עדינות בוא עם מטען של שברון לב ומשהו כמו עדינות שב לארוחת הערב ריח של לחם יגרה אותך שב כאילו לא עבר זמן רק הרף תנועת יד כמו באמצע שיחה שב אחרי הביקורת ופצעי הבצורת ופצעי התמימות שב לא צודק לא כשעורף מפוקח ועצור בעייף ורחוק משלמות שב עם מטען של שברון לב ומשהו כמו עדינות שב עם מטען של שברון לב ומשהו כמו עדינות משהו כמו עדינות תודה רבה לשירלי, מרגש תמיד לשמוע את השיר הזה. חברות וחברים, הגענו לסופו של הערב הזה, ואני לפחות יוצאת בתחושה שהתברכנו. התברכנו בדוברות נפלאות, חלקן הגדול ידידות הפרויקט זה שנים רבות ומסייעות לנו בצורות מצורות שונות, אם במתן רשות פרסום, אם בעזרה בגיוס כספים, אם במתן עצות אקדמיות, אם בקישור עם גורמים חשובים ורלוונטיים, ואם כמובן במתן זמנן ומרצם, בהרצאות בחינם לטובת הפרויקט, כמו שהם עשו הערב. התברכנו גם בנשים נפלאות אחרות, חלקן כאן בקהל, כמו אילת גורפינקל, ביתה של שושנה שרירה, אשר תרמה לנו רשות פרסום, וחגית אמרם שטרנשוס, שתרמה לנו רשות פרסום גם היא לכתבי אמא רות צרפתי.
התברכנו גם בדור צעיר יותר של יוצרות ויוצרים, שמפיחים חיים בטקסטים הללו ומסייעים לנו להנגיש את המורשת התרבותית שלנו לדורות צעירים יותר. וכמובן, התברכנו במתנדבות נפלאות, אדירות, מדהימות. חלקן יושבות פה בקהל. אני רואה לפחות במסך עכשיו שלי את צחה וקנין, שהיא רכזת המתנדבות שלנו והמתנדבים, ואת מאיה קיסרי, ויש פה עוד הרבה שאני לא מציינת אותם בשמם, כי יש פה דפים על דפים בזום, אבל יש פה הרבה מתנדבות ומתנדבים שכל זה לא היה מסתייע בלעדיהם. אז תודה לכולם, ושוב תודה לפרופסור רחל אליאור, לפרופסור נורית גוברין, לדוקטור נבית בראל, לאילת נגב, לדוקטור יושבה, סמט שיינברג, לרחל שפירה הנהדרת, ולמוזיקאיות מעיין בלביס ושירלי זמיר אלבס, שהשתתפו הערב כולן בהתנדבות. עברנו הערב יחד מסע דרך כתביהן של נשים יוצרות בספרות העברית, ודיברנו ספציפית על דבור ברון, על תרצה אתר, על רחל נגב ועל רחל מורפורגו. אגב, כבר הספקנו לשנות בפרויקט, באתר הפרויקט את השם כפי שהצעת יושבה, אז כדי שיהיה נכון ומדויק. שמענו על סופרות, על ספרים ועל ספריות. תודה לכולכם שהזנתם. זו גם הזדמנות טובה לציין שאם תרצו להשתתף בהקלדה בפרויקט או בתרומה בצורות מצורות שונות, כמו קיוס כספים או קישור לבעלי זכויות, אנא עצרו איתנו ושנמשיך להיפגש כולנו רק בשמחות. תודה לכולן ולכולם ולילה טוב. תודה על הפרויקט המקסים, ולך שני, לשירלי, לאסף, לכל מי שלוקח בזה חלק. כמובן ליוצרות המדהימות. כן, תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. תודה לכולם.